And we're live, מי שרוצה לספר לנו באיזה צרות הם נמצאים בזמן שאני שולח את ההתראות? יש לנו כלבה רצחנית סובלת מכלבת ואנחנו צריכים to put her down. זה לא יפה להגיד ככה. בוא נתחיל את זה בצורה יותר ברורה. לא יפה להגיד ככה. אנחנו הגענו לקומה 12 ושם פגשנו חבורת מינוטאורים שהחליטו שאנחנו אוכל, אז הרגנו. ואז באנו למינוטאו אחרים ונתנו להם אוכל, והוא, יופי, בואו תפגשו את המנהיג. ואז הציפור שלי, אפה סתם לידינו, לעשות כלום, סתם אפה שם. ואז אחד מהם פשוט הרג אותה. אתה מדבר על ג'ק? זה היה לג'ק הג'קל. זה היה הטן שלך? איך זה הג'ק, נכון. זה היה ג'ק הג'קל, החמוד שלי. הוא לא עשה כלום, הוא סתם היה ג'קי, חמוד. והם פשוט הרגו אותו באכזריות. הוא הלך למקום שהוא לא היה אמור להיות בו. הוא הלך לידינו, לא חשוב. הנקודה היא שאנחנו, אני החלטתי שזה הזמן לנקמה. ואבורוס התקרב אליהם, אמר לתשעה מהם שהגיע הזמן לקחת את השרירים החזקים שלהם ולעבוד קשה ולחפור מנהרה. מה שהוביל לקרב גדול, שהיצור זימן עוד דברים. שיר התקדמה, השתגרה קדימה, תלטו לה על המוח, היא לא מצילה. ועכשיו אנחנו אחרי הקרב חושבים בלי משאבים וחושבים איך אנחנו משתלטים על ה-crazy damage dealer הזאת. אנחנו עדיין ביוזמה. כן. אז מה המסקנות שהגעתם אליהם? הרמה עקרונית, אני יכול לתת לה ל-hold person ואז אנחנו יכולים לחבוט בה. לא משנה מה אתם מטילים, תנו לי להטיל עליה mind sliver first. המסקנות שלי היא שהדף של מידנייט לא שומר איזה לחשים הטלתי. כי הוא אומר שיש לי 3 מתוך 3 ל-level 4, ואני יודע שהפכתי מישהו לברונטוסאור. אז כאילו, לפחות אחד מהם הטלתי. שנייה. יואל, אין לך... אני יודע מה אני אעשה. רגע, בוא נזכר רגע לדף מוצא מידנייט. אנחנו יודעים מה קרה לשיר, כאילו אם זה נחשב שהיא צ'ארמד? רגע, אברוס היחיד שראה משהו מזה וגם זה לא בדיוק. כן, זה מוזר. אתה אומר, לבל 2 הוא שמר, את לבל 1 הוא שמר. אתה בטוח שכשטלת את זה אמרת לו קונסיום ספייל סלוט? כן. אוקיי, אנחנו יודעים שטלת פולימורף, זה אחד. כן. אנחנו יודעים שטלת פייר שילד. במפגש הקודם טלתי פייר שילד. זה סדקות, יש פייר שילד על מידנייט ועל ועל אבריל. לא, פייר שילד של אבריל זה מתאבת. אוקיי, אז זה עדיין פייר שילד אחד. כן. הטלת משהו מדרגה חמישית? כן, אני רוצה להתפייר אחד מהתמרבי. הטלת משהו מדרגה חמישית? לא הטלתי כלום מעוצמה חמישית. משהו מעוצמה שלישית? לא. אוקיי, אנחנו בסדר. אתה קמצנים על החישים שלך. אוקיי, אז אנחנו פה ותור אבריל. אני רוצה לזרוק את החרב שלי ולהוציא כידון ולהכין אותו למקרה ששיר תחליט לעשות שטויות ותתקרב אליי, ואז אני אזרוק אותו, אין לי גם מה לעשות. שיר שולטת על התנועה שלה, אז לא אפשר להגיד לה לברוח מהמערה הזו. היא לא שולטת, היא יכולה לזוז אבל היא לא יכולה להחליט. היא תוקפת את המבט הכי קרוב. אנחנו לא יודעים מה יקרה שהיא תצא מהמערה. אז מה אתם עושים? טוב, אז אני פשוט מכינה את התכנים. אוקיי. זלורפ דבר ראשון התחדש לו. Heal that.
Thank you. והוא יתרגט את שיר, כי היא שם. רגע, הוא לא התחיל את תורו בתוך האזור של הזה, כשהיא יפה אותו לשם? לא. אוקיי, אני צריך להזכיר לי מה זה המולטי אטק לכל הרוחות. בית וקלו. אז הוא עושה בית, שמחתי, וקלו, שפוגע. וזהו. בית. Avaros is concentrating on enhance ability. Rega, on what? Enhance ability? זה מה שכתוב פה. רגע, שנייה. הטלתי enhance ability. זה... למה שאני אטיל enhance ability? לא יודע. רגע, שנייה. רגע, זה רק automatic concentration, לא ראיתי. כן, concentration check, feeds, nice. לא, shadow blade, לא, לא enhance ability. אז למה יש לך enhance ability משתי עליך? לא נראה לי. אוקיי, אם אתה בטוח שלא, אז תעיף. כן, אני שנייה... תעיף את זה. רגע, איפה זה? איך אני מעיף את זה? אתה חושב ללחוץ על ה-X בצ'אט. X בצ'אט? כן, איפה שכתוב enhance ability. אין לך זה? לא. אז ככה. אוקיי, שנייה רגע. אוקיי. פשוט מנסה להבין את ה... אוקיי. אבל אני כן concentration על ה... Shadow Blade. כן. האשליה הזאת היא פה... היא פשוט נשארת או שהיא ריכוז? מה קורה איתה? יואל, הקלפים. זה הדק אוף אילוז'נס. דק אוף אילוז'ן לדעתי נשארת עד היום המחרות, אבל אנשים מתעלמים ממנה פשוט. כן. אוקיי. השיר עדיין לא יודעת שזה הטעיה, אל תשכח. Until the card is moved or is dispelled. טוב, אברוס ישלח הודעה לשיר במסאג' שיר, what the fuck? יש, את יכולה לתקשר באיזושהי צורה? כן, אני בא לחסד אתכם. Thank you for lovely. Isn't she... בואי נראה אותך, יאללה, אני פוצץ אותך מכות, יאללה, מה נראה לך שאת? איזן שהיא רחוקה יותר ממה שאתה מסוגל לראות? אני יודע את הכיוון הכללי שלה. זהו, יד... כאילו... יש אור... אני לא יכול לראות אותה, אבל... לא נראה לי אני צריך לראות את זה בשביל מסת. נכון, אתה לא צריך לראות את זה בשביל מסת. רק צריך להצביע על הכיוון. אני יודע את הכיוון שלה. אני שומע פיצוצים וכאלה. וראיתי אותה שם, לפני. טוב, שיר מטורפת, זה אנחנו יודעים. אוקיי, סליחה. אבל היא כרגע הולכת מכות עם הטרול. אז מה אנחנו עושים? ואני מסיים את הטרול. הכל בסדר עם כולם? כן, פשוט אני נכנס לזה בטעות. איך אנחנו עושים על זה בכלל? אני צריך לסדר את זה, אבל זה יעבוד. מה מין את זה? היי, תורך. אני בפאוס גיים בכלל. למה פאוס גיים? כנראה שגם נחסתי לזה, סליחה, אני אסדר גם דברים אחרים. תמשיך. אז... אברוס, כדורש? איזה כדורש? נראה לך שנשאר לי משהו? מיניה מסתגלת עליך, עושה לך. מטילי לחשים האלה שלא יודעים לשמור על לחשים. טוב, שהיא תופיע, אני אהפוך אותה למשהו. היא כרגע מתעסקת עם הטרול, שזה טוב, השאלה, הקטע של הדבר הזה, אנחנו צריכים, היינו יכולים לבטל אותו ולהתקרב, זה היה עובד. אבל היא לא תבטל בחרה. רק קיירו יכול לגרום לה להוריד קונצנטריישן. אני אחכה לה פה... רק ספל סלוט. מה? אתה רואה מינט עושה כזה? כן, זה בערך המרחק שהיא יכולה להגיע אליי. אני אשאר פה,
וכשהיא תגיע אני אהפוך אותה לברווזון מכוער. אוקיי. מה קייר עושה? אוקיי, כל האויבים השמדו, נשארה רק שיר. טוב, אני אומר, אולי כדי שנסוג ונחזור לקחת את שיר אחרי שהיא... אני פשוט אעשה רדי אקטן ודאג' בלאסט אם שיר מתחילה לתקוף מישהו מכאן. מי נהיה את הסיימת? יואל, לא לחצת אינטרן. תלחץ אינטרן. רגע, לפני זה נשאל, אנחנו בטוחים שאנחנו לא רוצים להוריד את שיר ופשוט שמישהו יחזיר אותה לחיים. אני יודעת שדון, לא, אני לפחות תגרום לה לאבד את הריכוז על הדבר הזה. אני רוצה שתעשה לנזק. אוקיי, אני יכול לעשות את זה. אני אומר ואני מכוון את היד. בצערם! וחיוך ו... נטיל עליה שלוש אלדריץ' בלאסט just because אתם אמרתם. אז רגע, אני אסמן את שיר. דרך אגב, מה קרה לקלו? כי קלו היה בחיים, בטעות הורדנו לו נזק עם הספיריטואל, עם הסיקן גריידינס פעם קודמת. הוא בכלל פה בסצנה? אה, כן, הנה הוא פה. זה לא עשה כלום? הוא אמור להיות 50 פיט למעלה, אתה לא יכול לגעת בו עם הדבר. כן, הוא אמור להיות פה. אוקיי, מה שאני רואה פה, מה שאני רואה פה זה אלדריש בלאסט אחד. רגע, מה קורה פה? תפסיקו לגלגל דברים. למה גלגלת שש אלדריש בלאסט שחר? אחד פספס, שהוא גלגל את השלוש הראשונות. הנה הוא גלגל, אחד פספס, שני פגע, עשה שבע פורס, קונסנטריישן. שלישי פגע. כן, קונסנטריישן הצליח, זהו. שיר צריכה להיות עשר פיט לאחור. Back you. So, and that's the end of my turn. Okay. רגע, הקון סייב של שיר הוא 8. זה 8. זה סורסרר, מה אתה רוצה? זהו, אני צריכים שתוציא 1 כדי לשבור את הקונצנטריישן. כן, מה קורה פה? אוקיי, אז דבר ראשון אופנוע. דבר ראשון מה? דבר ש... מטוס. שמעתי, מטוס. דבר שני, שיר בבונוס אקשן ממירה ספלסות ל5 סורסרי פוינט ויורה על גזלור בצורה מפתיעה מאוד 3 אלדריץ' בלאסט ספלבוק. אלדריץ' טוב שיש לנו 1, 2, 3 והוא גם אף חזרה לתוך השטח של הסיפור רדינס. כן, השני הספיק והוא אף פנימה והוא נופל על הרצפה כי הוא מת. לא רגע, מה יותר קרוב? שנייה רגע, אני צריך לראות מה יותר קרוב אליי. זהו, מה שאני ממליץ לך זה לעשות טמפלייט עם עיגול ואז אתה עושה ככה אתה מודד ואתה רואה שה... החתולים, החתולים הכי קרובים. תמיד את הרזה פה הוא הכי קרוב. כן. שנייה, איך אני עושה רווח? כן, רווח. מה? כן, אוקיי, ככה. אני יודע שזה אמרתי 90 או כי זה חישב גם את ההתחלה שעשיתי טעות. איך? רגע, תזכיר לי את הסיקנינג רדיאנס, מתי הוא פועל? בתחילת התור, נכון? ואיזה נזק הוא עושה? תחליט אתה מה קורה לי. מה זה? איזה נזק הוא עושה? הוא רדיאנט. הוא רדיאנט, זה לא הורג אותו כבר, עשינו את זה פעם קודמת. הוא לא זומבי, הוא טרול. כן, זה לא היה הורג אותו. זה למה הוא חזר בשב, אבל כן נשאר לו אקזוסטשן לדעתי. כן, אקזוסטשן קשור ללחש. יש לו אקזוסטשן, כן. מידנייט. איך זה של אף אחד? אין דיספל מג'יק. מעניין! אולי כי היה לנו קלוב ובזבזנו את כל הכל. עשיתי דיספל מג'יק על שיר וזה לא עבד. You dispelled something. כן, I dispelled the fucking temporary. ואת הטונקס. אני גם עשית דיספל הטונקס. כן. נרוג את הטרול או הוא יעיל לנו? הוא יעיל. הוא חוטף את הנזק. זה בעיקרון זה מחסום אוטומטי שכל פעם מתחדש יואל. טוב, מידל פותחת את התיק
שולפת חוט שהוא חבל אוף. אני מייטה דרופ ומתחילה לדבר איתו. אוקיי. יא. אתה רוצה להגיד לי מה זה היה? לא, לא, פשוט אין לי מה לעשות, אז היא מנסה לשכנע את החוט. איזה שיחה עם החוט. אוקיי, אבריל? זה אומר, אתה עושה צורה של כלב, אתה עושה צורה של כלב. יואל, הייתי אומר שלמינייט אין קצה של חוץ. לא. לא יודע, אני דמיינתי יותר כמו ילד שמדבר ליצן שעושה צורות ובלונים. אז אבריל ראתה את הטרול הגדול מואף שוב לתוך ההילה הגדולה הזאת ונופל על הרצפה. זה, להיכנס לילה, לא להיכנס לילה, וכולם עושים כזה. 4D10. 4D10 ואקזוסטשן. זה היה סיכון. אבל יש לך קונסטיטושן, נכון? זה קונסטיטושן סייב. כן, זהו, היתרון בזה, מבחינת אבריל, זה שזה כן זה קונסטיטושן סייב, וזה all or nothing. אז לאבריל הסיכוי לא רע פשוט ללכת דרך זה. זה מה שאני אנסה לעשות, אבל... אבל זה גם רף טרן, לא? זה... לא תצליח לעבור את כל זה במכה. למה הכל נתקע לי? אוקיי. זה רף טרן? אילם? אני על מיוט, אמרתי שזה לא רף טרן, שזה היה לחש אחר רף טרן. סורי. כן. זה נראה כמו 70 פיט, פשוט לחסות את זה. כמה זמן הוא מוטל לדבר הזה? 10 דקות. כן, זה אחד הלחשי המצבנים האלו. כן, זה כזה עובד טוב עם וולה פורט. זה גם 10 דקות. ורוב הסיכויים שמישהו ייכשל 6 פעמים במאה הצלות. ומה קורה אם אני נשארת בתוך השטח הזה? את פשוט צריכה להציל שוב. פעמיים וזהו. כן, פעם כשאת נכנסת, פעם שנייה בתחילת התור הבא. כן. אין שום הצלחה שתיכנסי לשם. שיר תרוג מינוטאורים וטרול, או תרוג מינוטאורים. אני מזכיר שיש לך מטאטמו. את יכולה לעוף מעל פשוט. באמת שכן, לעוף מעל, נכון. מטאטק. לא, היא לא יכולה. היא לא? זה מחסד כל הכניסה. נכון, כי רק החלק פה בפנים הוא גבוה. כן, כל הקטע הזה... רק החלק בפנים גבוה, פה זה לא. זה 30 פיט, אז כן, זה מלא את כל האזור. It's a dead end. אז אני אשאר במקום שלי, ואני אנסה להסתכל על היד, ואני מחכה ששיר תתקרב. Stand your ground. ביי ביי, רייג', היה נחמד להכיר אותך. טוב, אם אתם רוצים לחכות עד ששיר פשוט תטפל במינוטאורים, אז תעבירו קדימה. יאללה, מעבירים קדימה. טוב, רגע, משהו אחד קטן שאני אעשה כאברוס. אברוס התחיל ילך לפה, כאילו בול על הזה, וברגע שהוא רואה את שיר הוא יחכה ויטיל עליה מיינד. אני מוכין מיינד סליבר לרגע שאני רואה את שיר. אוקיי, אתה יכול לעמוד, אתה יכול לעמוד פה אם אתה רוצה. לא מאוד משנה לי. אז ככה תוכל לראות יותר טוב. אז אם מקפיצים אחרי ששיר מסייבת עם זה, אז אני כן אשתבש בלחש רמה 5 לארמור ופגטיס, אז אני אוריד את המשהו. רגע, בוא נעשה את זה קצת פאסט פורוורד, בוא נראה מה קורה. אם אין לכם משהו חשוב לעשות, פשוט תעבירו את התור. כי פשוט קיירו כן יכול לראות עליה, תוך כדי. אז קיירו יכול לעשות מה שהוא רוצה? קיירו, שוט. קיירו, יש לך, אתה משיר, אוקיי, ואם אתה מצליח לגרום לה להתקרב, יותר טוב. כן, זה על גבול הטווח שלו. כן. בום. אוקיי, שתי החטאות, אחד פגע, concentration check. זה גם הרבה damage. לא ראיתי concentration check, אתה עושה concentration check? אני זורק, כן, שנייה. הקטע הנהדר זה ששיר תשחרר את אחד המינוטאורים, אז אנחנו נפיל אותה לרצפה, היא תמות, והמינוטאור פשוט יסיים אותה. רגע, ערן, יש לי שאלה אליך. כן. אז יש משהו שמגלגל פה אוטומטית? כי
קודם כשבאתי לגלגל עד עכשיו זה כבר גלגל לבד. אוקיי, אוקיי. ועכשיו כשגלגלתי זה עצה פעמיים. אז כן. אני לא יודע מה קורה פה. יש גלגול אוטומטי וכנראה שזה לוקח לו זמן. אבל אני רואה שבכל מקרה, שניכם גלגלתם 19 וזה הצליח. זלורפ מתחדש. עושה קונסייב. הוא יעשה קונסייב. או. אוקיי, נזרוק לך את ה-4D10 ככה. אין לי כוח לגלגל מעלה. והוא נופל חזרה על הרצפה, וכן, יש לו כבר איזו של 3 אם אני לא טועה. מידנייט עושה צורות עם החבל שלה של בולדוג וזה, אוקיי, שיר. קיירו, תזרוק את הטרול למחוץ לרדיאנט, שאז הוא יעשה יקום והוא לא יצא לתרד. טוב שהיא עושה בולדוג או כתר או בלונים. שיר. שיר מטילה ארמור פאג הטייס מרמה 5, שוב, אתה עושה את זה משהו מוזר משחק. טר, איך שקוראים לך. אתה מטיל ארמור פאג הטייס מרמה 5? כן, אני כבר הגדר, שמתי את זה, בואו נפעיל אפילו את הטוקן שאומר. אז it's not being upcasted, זה מה שאתה אומר. זה... לא, אני אומר לו אפקאסט 5 פר רמה, שיוסיף פלוס 5 כל רמה, וזה מוסיף כאילו רק לרמה 2 ו3. On level scaling. למה כתוב 1D6? זה צריך 5. ואין לו נזק באמת. לא. סליחה, אני מסתכל על הדבר הנכון. שיט, סליחה. מסתכל על הדבר הנכון. או לא נורא. עלה לשבע וזה היה קוויקן, אז זה עלה לה גם שתי סורסרי פוינט שלי. שאלה שלי כזו ערן, האם המינוטאורים מפריעים לה לזוז? כן, הם חוסמים את הדרך, הם עומדים שם. אוקיי, אז זה די להתקרב אליו ולהרפסות. כן, כן. אז היא תלך לפה ותנסה עם אלדריץ' בלאסט לרסק אותו לתוך הקיר. אוקיי. 1, 2, 3. נראה לי שכולם פה... לא, הראשון נחתי. נהיה. תן לי רגע לבדוק את הדברים לפני שאתה מעביר את התור. את האחרון. אוקיי, סורי. תן לי עוד 2D6. כך. אז הוא חוטף עוד 7. ואמרנו שיר. והוא... הוא כנראה כבר לא צ'ארם. כן, והוא מצטרף לו לקרב. מידנייט, תעבירו את התור אם אתם סיימתם. אתה מאוד מאוד תופתע. איפה זה? 1 2 הניחתי רגע. עוד 2D6? כן, לפחות זה עקבי. כן. עברים לחכה? תראו, אולי הקנטוארים יעשו מספיק נזק כדי שהיא תאבד ריכוז. שחר, אתה בוא תרואה את המיקום שלך. דבר שני, didn't target, דבר שני... 130 פיט. אני מניח שכוונה היא על, על, על זלורף, אבל זלורף זה יהיה בחיסרון. שחר, אתה על מיוט. אוקיי. אז לזרוק, עוד 3 פעמים? כן, בחיסרון. אוקיי, אז נזריק עוד מחדש, בסדר. חיסרון, איך עושים את זה כאן? קונטרול. שחר, אפשר להמליץ לך על משהו? בבקשה. תתקוף את הטרול פעם אחת, כי הוא ידחף 10 פיט החוצה. אבל אני לא יודע אם אני אפגע, זה בחיסרון. כן, הוא צריך לדחוף פעמיים. והוא היחיד בטווח בכל מקרה. שיר לא בטווח שלך? לא, יצא בטווח. שיר לא. אוקיי. אבל...
אוקיי, סבבה, אחד פגע, מעיף אותו החוצה. והשני, ושניים אחרים יחטיאו. וכשזה מעיף אותו אני פשוט אומר גובלין, גובלין, טרול, אני בוחר בך, תקוף את שיר. אוקיי. זה מאוד משעשע, זה לא מספיק כדי להוציא אותו. זה תקופה של טרול, תתקפי את שיר. זה משעשע כי זה לא מספיק להוציא אותו. נכון, זה לא מספיק להוציא אותו, לכן הוא יגלגל קון סייב בתורו. שזה נכשל אם אני לא טועה. כן, זה נכשל. אז תן לי את הדי 10, לא, הוא לא קם. ויש לו אקזוסן. עוד רבה שלי קצת שיין, אוי בואי. עכשיו כולם נכשלים, תרן. מה אתה רוצה, אני אתן לי. כשאני שם את זה על אויבים הם מצליחים כל הזמן, על מה אתה מדבר? הוא ינסה להרביץ לשיר עם הגרטקס שלו, כמובן שרקלס. הוא מחטיא. Always reckless. הוא 20, הוא מחטיא. ולכן, זהו. וזה אמרתי, אולי נשקול אם אנחנו מדלגים גם ככה, לעשות את זה אחרי שנגמרים המינוטאורים, מה קורה? אתה רוצה שמגגל את זה כמוב בטל? כן. אוקיי. זה גם ככה היא תלך עליהם אחד אחד עד שיסיימו, עד שתסיים אותם. אז תן לי רגע להיזכר איך זה עובד, זה כתוב במדריך למנחה. לא באמת, אני עוד פעם נמצא. זה מוריד את הארי. חוץ מהר, שחר, חוץ מהר, חוץ מהר. כן, אתה יכול... פשוט נעשה את זה כמוב בטל. כן, בואו נקפיץ את הזמן קדימה במקום לגלגל מלא קוביות. אוקיי, זה לא בדיוק כמו בטל כי היא עושה את זה אחד אחד. תחליט מה שאתה רוצה, אתה שם. אוקיי. אני חושב שהוא אף... הסיבה היחידה שאני לא רוצה שזה יהיה זה, כי אולי מישהו כן יצליח לפגוע, וכל נזק שעושים לשיר מבחינתי זה מפורח. רגע, פגעת בו? לא פגעת בו. כן, פגעתי בו, פשוט הוא לא היה מסומן, כי אני כל פעם מסמן אותו כשזה לא התור שלי, ואז כשמגיע התור שלי זה מבטל את הסימון, הוא די מעצבן. אוקיי, בסדר. אז תזכירו לי מה עושה אקזושן 4. אקזושן 4, בואו נפתח את זה. קונדישן. טכניקלי הוא לא מקבל אקזושן, כי כל פעם... חצי... לא, זה מוחזק בלחש. זה חצי מקסימום היט פוינט. סליחה, זה חצי מקסימום היט פוינטס. כן, ויש לו חיסרון כבר לסקיפות ולהצלות מ3, והוא כבר על חצי מהירות. כן, הבא זה ספיד 0. אני יכול לעשות לו greater restoration. למה שיר חטפה 10 נזק מ-regeneration? פעמיים? תתעלם, אני... זה מוזר. לעשות greater restoration לשיר. זה לא יעבוד. עצם מהירות, אני מזכיר לך, ערן, זה זאת של הקודם. כן, אז זה יכול ללכת רק עד לכאן. כן, always dash. That was the dash. לא משנה. אוקיי, אז מינוטאור אין לו שום עתק, אז הוא מחטיא. Shoot it. אתה תתחיל לפגוע כבר. איפה זה? אלץ ליתרון, כן? הסיבה היחידה שאני כאילו רוצה להמשיך, אני רק רוצה שמשהו אולי, אני פשוט מקווה שבמשחק של מספרים, יהיה מספיק באמת של אירון תשאיר... לא משנה, אז... ועוד קוף שש פר פגיעה? כן, שכחתי לעשות את היתרון, אבל אין לי כוח לגלגל מחדש. הוא ויתר על היתרון. אוקיי. רק אבריל פצועה פה? כן. איך אגב, ערן, לא העברת את התור של להעמיד אותה. נכון, כי אנחנו עושים את זה מהר אותה. הוא ינוע לכאן. מינוטאור ירביס לשיר. אני לא... מינה צועקת להרוס. משהו פגע. משהו פגע. תגיד למינוטאורים להרביץ אחד לשני, זה יצא... טוב, ערן, הוא מת. אני מניח שמתפגר. תגיד להם. אתה יכול לתקשר איתה. אני לא. מה שהיא עושה עכשיו? אין לי את הכסף, אני יכול לצעוק. עד לפה שיהיה לה יותר נוח. ובצורה מאוד מאוד מפתיעה, מי נותר שני. אתה יודע מה? בוא נעשה את זה אפילו יותר פשוט. כמה עושה הגרייט אקס שלהם? קיירו.
2 קוף 12, אוקיי. תגלגל... תגלגל 5 קוף 12. 5 קוף 12. שלושה מינוטאורים כתוספת יכולים לשפר את המצב. תרגם דה מינוטאורס. I can't see דה מינוטאור. הם מחוץ לטווח שלו, יואל. כולם מחוץ לטווח, יואל, זה הבעיה, אתה מבין? אני יכול... מסג', כל הדברים שיש לי לתקשר לא מגיעים לטווח הזה. אוקיי, אז בהנחה ועד ששיר פשוט כותלת ומחסלת כל המינוטאורים, כל אחד מצליח לפגוע בה בערך חצי פעמים, אז... תחטוף 38 דמג' וכולם מתים. או, תזרוק. כמה פעמים היית אומר ששיר צריכה לזרוק כהצלה? חמש פעמים. חמש קונסנטרייש? כן, DC 10. 1, 2, 3, 4, 5. שיר, למה 2? לא, אותך, למה 3? תגלגל 1! אוקיי, אני לרגע סוגר את הקרב. אני אפילו, אני באמת אחבר אותו. כמה דקות עברו בערך? אולי דקה, אולי שתיים. מה קרה לטרול בזמן הזה? זהו, זאת השאלה המעניינת. חוזר. די, כן, היא פשוט מורידה אותו והוא חוזר, והיא מורידה אותו והוא חוזר. והיא תמשיך לדחוף אותו, והיא תמשיך לדחוף אותו לכיוון ה-Sleek and Ingredients, הוא גם ככה זז סופר לאט. מתי שיקבל אקזוט של 6? לא, אבל אלה, קיירו בצד השני והוא ידחוף אותו כל מה לכיוון השני. בלי 3. אני אניח שהוא תקוע פה. אני אניח שהוא תקוע פה. למה? ערן, אני דוחף אותו לכיוון השני. כן, אבל הבעיה שלכם... אוקיי, אני לא רוצה, אני לא רוצה להיכנס פה למשחק שח שבו כל הזמן מזין את המלכת לאותו כיוון. אז הבעיה שלכם פה היא שכרגע שיר נמצאת שם, יש ביניכם את ה-Sickening Radiance, הטרול לא עוזר לכם. למה לא? כי הוא מת. זהו, הוא למעט, הוא ימות. זהו, הוא פשוט ימות. פעם הבאה שהוא נכנס ל-Sickening Radiance זה... אבל ערן, זה לא הוגן. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה... הטרול... וכל מינוטאור פה זניח, אוקיי? ממש זניח. חכה, חכה רגע, ערן, תקשיב רגע. למרות ששיר מאוד אהבה את גזלופ, זה זניח. תנו לי רגע. ערן, הנקודה שלי, אם אפשר לסכם שאני מצליח לשמור אותו מחוץ לזה במשך 10 דקות עד שהסיקן אינרדיאנס הזה נעלם. לא. שחר, טוב. למה? היית מציע ששנינו נגלגל D20, וזהו. ערן לא רוצה, עזוב. זה סתם בזבוז זמן? למה לא? כי גם אם הוא מצליח איכשהו לשרוד ראונד אחד והוא מחוץ לדבר הזה, שיר מורידה אותו באנדרג' בלאסט אחד ופשוט ממשיכה הלאה. הגענו לסיכום ש... אלא אם כן מדובר ב-level boss או משהו בסדר גודל הזה, כל אחד מכם יכול לקחת כמעט כל דבר אחד על אחד. אז הטרול זניח, כל עוד היא לוקחת מינוטאורים אחד על אחד, כל אחד מהם זניחים. אז השאלה היא, אחרי ששיר, למעט קיירו יכול לדווח לכולם שהוא רואה את שיר פשוט מורידה את המינוטאורים, לוקח לה כנראה 2 דקות בערך לעשות את זה, כשהיא פשוט ככה, אתם רואים אותה שם עומדת וזה כל אחד כזה, והיא כזה, ואולי אחד כזה פוגע לה בכתף, אתה רואה כזה, של ארמור וגאטיס. תוריד את הארמור, כן, איך כבר את הארמור וגאטיס? כן, אני אוריד. ופשוט ככה, כולם בסוף, תוך כמה דקות כולם מתים, ואז היא מסתובבת עליכם, ואז השאלה היא מה אתם עושים עכשיו. אוקיי, אוקיי. מה שאנחנו רואים זה הצנה של רוג וואן עם דארת' ויידר, שהוא פשוט עובר דרך המסדרון, והם לא באמת מעבירים לו שום איום כלשהו. כן, משהו כזה. לא, זה קצת פחות, זה קצת פחות מדארת' ויידר, כי חלקם כן פוגעים, זה פשוט לא מספיק. שיר לא רוצה לבזבז משאבים, זה העניין. חבר'ה, תנו לשחר שנייה. תודה. בכל מקרה אני מעדכן אתכם. טוב, שיר סיימה עם המינוטאורים. נראה שהיא כנראה תהיה בדרך לכאן. אנחנו יכולים ברמה העקרונית לזוז למקום שיהיה יותר טוב לנו ולא מול הסקן אינגרדיאנס שלה. טכניקלי גם היא לא יכולה לבוא אותו. נכון. טוב. אז זה הולך להיות קרב של אלדריץ' בלסט, אני מניח. עצרו.
מה שהיא רוצה. רגע, מה שהיא רוצה. זה מאוד פשוט, בוא נראה מי יותר קרוב לנקודה הזו. כן, אבריל 65. זהו, שירו את אבריל ורואה את אברוס. אז שיר עושה, כן, אז שיר עושה מאחורי אבריל דיימנשן דור ואלדריץ' בלאסט לתוך סיקן אינגרידינט. אם היא עדיין רואה בתור מי שהכי קרוב אוהב, אבריל תהיה הכי קרובה לאיפה שהיא תתקרב. אז זה. לדעתי זה יהיה האלוז'ן. האלוז'ן? בוא נראה. האלוז'ן יהיה יותר קרוב, כן. אבל האלוז'ן יחזיק תור אחד. זה יחזיק תור אחד. מצד שני זה שיר, רן. זה יכול להחזיק 10-20 דקות. היא תופיע, היא תדפוק לו את רידג' בלאסט, היא... פאק. אוקיי, נהיה במדע. היא לא יכולה להופיע מאחוריו. אוקיי, היא יכולה להופיע מאחורי אברוס. אתה יודע, למען האמת, אני אתן לך אינטליג'נס צ'ק בחינם, אחד. כי שיר רואה אותו בתוך סיקנינג רדיאנס. אין בעיה, בוא נראה את האינטליג'נס של... עד שהם... אם יש לה משהו קונסטיטושן מספיק גבוה, הוא יכול לשרוד שם הרבה מאוד זמן. אוקיי, I raised my case, אני לא רואה שום סיבה לבזבז על זה סורסרי פוינט בשביל לנסות שוב. אז כן, שאתה שעשה דיימנשן דור לפה ואלדריץ' בלאסט על היצור. אז בוא נגרור אותה. אני הייתי מטיל עליה את... אני רציתי להגיד שאני עושה רדיאקשן, אבל בואו נשאר לשיר. אוקיי. כן. אוקיי, אני פשוט עבור על זה לפי הרשימה של השחקנים. שהיא ממויינת לפי אלפבית, אז... מה הסדר דקסטריטי פה באמת? תן לי רגע לבדוק את ה... ביטלתי את הדיאמסקים. אלרט! נכון, הוא אלרט. כן, כן, מר אלרט, אנחנו מבינים מר אלרט. אבל, אברוס הכין פעולה וטיירו פשוט ריסס כל מה שבא ליד. למען האמת, אני חושב שזה סוג של הפתעה לכולכם, כי היא עושה טלפורט. אז כן, טיירו יגיד... היא תוקפת את הטרול. אוקיי, היא עושה דיימנשן דור. סליחה, אני צריך לסגור את הדלת. אתם עושים... אני צועק יותר מדי. כי אתם צוחקים גם. אז היא הולכת לכיוון הסיקן אינגרדיאנס, ואתם רואים ככה, כולם ככה מוכנים, אברי מרימה תחנית, אני חושב שאולי מידנייט רגע מסתכלת הצידה מהחבל שלה, אברוס ככה עם החרב שלו, ואז היא פשוט הולכת, פומפ, פומפ, מאחורי אברוס, והיא רואה אלדריץ' בלאסט על האשליה, ואז היא רואה שפשוט הקרן עוברת דרך הטרול הזה, ומה קיירו עושה. אוקיי, איפה הטוקן של שיר? מתחתיך. מאחוריך ומאחורי אברוס, פשוט מאוד. עשיתם פה קצת בלגן, כן. אולי אני אזיז רגע את המינוטאו, זה יחד לי. כן, כי הוא שיר לא עפה. מה, אוקיי, רגע, שנייה. יש כאן יותר מדי בלגן, אבל אני לא... היא עשתה טלפורט מתחתיך. כן, היא עומדת על הרספה, קיירו 20 פיט באוויר. 10 פיט באוויר. אוקיי, אז רגע, שנייה, אני אנסה להזיז כאן דברים. או, הנה, אני לא יכולתי לסמן אותה אפילו, מרוב שהיו עליה... נכון, כי אתה היית מעליה. אוקיי, בסדר, קצר. אז אני אגיע מאחוריה, אני אגיע לכאן מאחוריה, אני אכוון את זה כמו סנוקר, ו... יאללה, ואני אראה עליה. רגע, אבל קודם כל אני אזוז לכאן, וכן, ואני אראה 3 של דריד בלס. רגע. אני אזוז לכאן, זה לא יהיה בחיסרון. אוקיי, אני אגיד לך מראש, איך שאתה מכוון זה, אין לך שום דרך לפגוע בה ולא לדחוף את אברוס גם. למה? היא באוויר אברוס בעשר פיט, היא באוויר אברוס על הרצפה. אתה על הרצפה? ושיר על הרצפה. לא, היא על הרצפה. קיירו זה שבאוויר. אם אתה רוצה לדחוף את שיר, אוקיי, אתה יכול לבוא מעליה ולראות זה מלמעלה, אבל אם אתה רוצה לדחוף אותה לתוך הסיקנד רדיאנס, אברוס הולך גם. תעשה רדי אקשן, הוא יזוז, אתה תדפוק. הנה, אני אעשה רדי אקשן לראות עליה אלדריץ' בלאסט ואני אצעק, אברוס, זוז מהדרך! רדי אקשן לראות עליה כשאברוס מזיז את עצמו משם. ואוקיי, אז בואו נלך לאבריל עכשיו.
היה לעבור דרך האזור כדי לחזור לכולם או לעשות את הסיבוב? זהו, אני אפילו לא רואה ששיר שם. כן, אין לך קבריה. אני אמשיך לעמוד עם החנית, כמו זה לא יודעת כבר, ומחכה את השיר פשוט תופיע מולי. זהו, ראית שתלפרטה, אבל לא ראית לעין. אני די בדרך שהיא ראתה אלדריץ' בלאסט פוגע באשליה. כן, כן. אוקיי, האמת שאני גם יכולה לשאול אם... לשאול כזה במחשבה אם מישהו תקן מה את שיר? סביר שגם ש... גם שמעת את קיירו צועק, גם שמעת את קיירו צועק, אברוס זוז! שיר עונה לך, אני מאחורי אברוס. תודה שיר. אני די בטוח שהדיספל שלי ביטל גם את זה, תכלס, לא? את מה? יכול, כן, הגיוני שזה ביטל גם את זה, אז סתם תקשרנו ככה. גם מהחמש, שיר מנותקת מאיתנו. כן. כן, נכון. אז איך שאלת אותי את השאלה בפעם הקודמת? אוקיי, אז אני רוצה להחזיר את החנית למקום, להרים את החרב שלי במקום, ואני רוצה, האם אני רוצה להתקרב? כן, אני אנצל בתור זה להתקרב. ואני צריכה לעבור דרך הדבר הזה. קיירו רק אומר, אל תהיי בין שיר לבין הקרינה. אז קונסייב. כמה אמרנו שזה? ברגע שאת נכנסת 16, DC 16 קונסייב. צריך לראות איך אני יכול להוסיף את זה לרשימה של הדברים שאני מראה. אני... ליד ה... אני התחלתי להגדיר custom actions בשביל הדברים האלה כדי שאני אוכל פשוט לזרוק את זה אוטומטית. יש לי משהו שאומר את זה שנקרא token action had? לא, נקרא token had משהו. לא נורא, את צריכה לקלקל קול סייב, אלא רופ אוף קליימינג אני יכול להשתמש כבונוס אקשן טו אנימייטד, אבל בשום מקום אין לו DC לגרפל. אין לו DC לגרפל? לא, כאילו נמצאת מולי, יש לי, אני משחק עם החבל הזה כבר 10-3 דקות בציפייה שהוא תעשה טלפורט אליי, ואז אני בא וקורא את הלחש, כן, אין לי מושג אם הוא יכול בכלל לתפוס מישהו. זה לא, זה היה rope of entanglement שתופס אנשים. כן, בדיוק. הrope of climbing הוא בשביל טיפוס. והוא לא יכול לתפוס אנשים. הוא יכול להיקשר ליתד. אם זה לא כתוב, זה לא קיים. אבריל פשוט הולכת דרך זה, אתם רואים שפשוט ככה השיער שלה מתנפנף וקצת ככה נשכמת מהקרינה, אבל חוץ מזה פשוט הולכת דרך זה. היא ממש זורחת. אבריל זורחת. היא קורנת. היא עושה יום ספה באמבטיה שלה. כן, כשהיא יוצאת מזה זה נראה כאילו היא עברה שעתיים במיטת שיזוף, אבל חוץ מזה בסדר גמור. ואני מזכיר רק שקיירו אמר, אל תעמדי בין שיר לבין הקרינה. כן, אני אצטרך, אני יכולה לזוז עד לפה או לא? כן, למה לא? כן, תגיע לכאן, ועד מכאן את יכולה לחטיף לה כמה שבא לך. אני במה... קיקאס! אוקיי. אבל בזבזתי את הפעולה כביכול על ה... את יכולה אז לקלל אותה. יש לך מצח, יש לך ידיים, יש לך רגליים, ברכיים, מרפקים, עקבים. אני לא יכולה לתקוף. לא, עשית אקשן שלך. נכון, אין לך אין לך אקשן. יש לך עוד תנועה? צריך להיות לה... לא? כמה יש לך תנועה? 35. לא, זה די התנועה שלה. זהו, סיימתי. טוב. סליחה. טוב, אז היא סיימה. בוא נעשה את מידן קודם. אוקיי, רגע, יש לך מטאטה? מה פייר סקיל?
סליחה, רציתי לראות הפייר שילד, זה הכל, לא רציתי שאפילו יגלגל לזה. אוקיי. לא, יואלן. שור, אוקיי. אני אעשה רדי אקשן לפולימורף. רדי אקשן לפולימורף, מה הטריגר? ברגע שהברוס אומר, זה מוכן! אז... אוקיי. ואני אזוז לפה. מה אתה רואה? כי היה לי בעיות מוזרות עם המשחק של למבי הראשון. What do you see? אברוס? אתה במיוט, אלון? מיינסליבר. You didn't target. מיינסליבר! You didn't target. Target and roll again. אוקיי, saving throw. לחכות שזה יזרוק אוטומטי או... תן לזה רגע, אני חושב שאתה צריך לגלגל בעצמך. לא, אני לא צריך. אוקיי. אבל את הקון סייב עם המינוס D4 אני כן צריך. לא, את הקון סייב עם מינוס D4, כן, אתה צריך לגלגל את המינוס D4. כן, אני לא רואה איפה אני מוסיף פה... הנה זה. אפקטים, לא משנה. אז 21. לא משנה. ואז... יורה 1, 2... רק 1, 2? השלישי לא ירה, זה נזרק. הראשון... רגע. הראשון פגע, ודוחף אותה לכאן. לא, הראשון זה שילד, הראשון זה שילד. לא באמת. Why do you keep living? אז never mind, here's your 9 hit points. אני... אפקט... שילד, הגדרתי אותו. שילד. אאוץ'. אוקיי, זה היה הראשון, זה הש... הנה, זה ירה 3, לא? כן, הוא ירה 3, הראשון... כן, זה ירה. כן. רגע, אברוס הצליח? אברוס הצליח. אבל זה שלי התבזבז על ה-concentration save שלו. כן. כן. המיינד סליבר הוא נפלא בשביל לשבור קונסנטריישן, כי אתה חוטף נזק ומטיל עם מינוס D4. אז לחכות או להטיל? תטיל, אין מה לעשות. תצעק עכשיו, אבל... מרד, תהפוך את שיר למשהו. איך אני עושה טארגט? רגע. דאבל קליק עם יוחצן ימני. קיירו עדיין פה, אברוס זז. לא, למה קיירו עדיין כאן? כי לא, כי... נכון. זה לא התור שלי. ואם אברוס זז את כל זה, אז לשיר שאתה כבר פותם אותי. לא, היא רוצה להישאר בחיים כדי לחסל יותר. זה שטות לעשות דבר כזה כשהיא עושה אפס נזק באגרוף. זו האפשרות היחידה? כן. רגע? נו לזה רגע? אמור לזרוק את זה לבד. כן. הנה. וואו, just made it. איזה 16 או 15? יש לי את הסייקל. נכון, לא אוסף את המונסיקל אייטמים כמו שצריך. לא אוסף את זה כמו שצריך, אבל למה אנחנו הופכים את שיר? לברווזון קטן. ברווז אבל קטן. ברווז לבעל חיים קטלני ואכזרי. ברווז כן, אבל לא הגור שלו. אוקיי. מה שווה ערך לברווז שכן יש לנו סטאטים בשבילו? טרטל? סמול טרטל? למה לא טרטל עוד פעם? כן, הוא לא רוצה סנאפינג טרטל. לא, כי גם צו רגיל אין לו... אוקיי, אז אני אעשה זה ככה. הייתי אומר הכי דומה שאתה יכול לעשות זה הבאג'יר, אם כבר. לא, זה ייצור של רבע, או אפס אפילו. רגע, תן לי... בג'ר זה אפס, יואל. תן לי רגע, תסגור רגע את הקרקט השיט שלך ותן לי רגע לנסות לעשות פולימורף. אוקיי, רגע, סגרתי. פולימורף, you keep nothing. אז פולימורף, you're now an owl. You're supposed to be an owl. Why aren't you an owl?
let's pretend you're an owl. או ברווז. אוקיי, אז אברוס זז, ומין עושה, ואתם רואים את שיר, וואטה, פונק, נוחתת על הרצפה ברווז. מידיאן מרימה את הברווז הזה, מי חמוד, מי חמוד, ושם אותו בתוך שק. ה-Second Gradient הוא על פולימורף לא רשום ששובר קונצנטריישן. Yes, but you don't have the intelligence to spells, so it's gone. רגע, אתה אומר שאם קוסם מטיע על עצמו פולימורף לג'יינט אייפ, הוא מאבד ישר ריכוז? אני אומר, שאם האינטליגנציה שלו יורדת מספיק נמוך, אז כן. תוסיף את זה לחוקי בית שלך ערן, כי זה פרץ מאוד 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 מאוד. אוקיי, הבנו, עולם חשוב. ערן, אני מציע לך לבדוק את הנקודה הזאת. אני בודק את זה עכשיו, אבל תמשיכו מה שאתם רוצים לעשות. אברוס, אתה רוצה לבדוק אולי על ציוד קסום כלשהו? לפני שהדיאם מפעיל את העילה הזאת שוב? כן, אברוס כאילו ילך. אני לא אבזבז זמן, אני אטיל דטקט מג'יק ישר. משהו קסום. איפה אתה מסתכל? הגופה של הבוס. הגופות פוקר. רגע. תשכח שיש את האזור ששיגע את שיר. אני יודע, בגלל זה אני נזהר. כן, אתה רואה, סליחה, אתה רואה משהו זוהר בציוד של הבוס, ופחות או יותר בכל הנקודה, מכל האזור שבו אתה עומד אל תוך המערה, אתה רואה פשוט זה כמו לעמוד כשאתה בתוך בניין קריר ונחמד ובחוץ מרק של איכסר, אבל יש וילון אוויר בדרך. אז אתה מסוגל להבחין לדעת מה יקרה אם תעבור את זה, אבל אתה בדיוק על הקצה. קיירו, יש לך מייג'ן, נכון? אם הסיקל אתה על 15, לא על 16, יש לך 14 וויזדם. כן, יש לי מייג'ן, מה אתה צועק? יש לנו קשר טלפתי. בוא רגע, תרים את זה. לא, את זה ליד. רגע, אלון, אם הסייקל שלי יש 15. עם הסיקל. אז היא הצילה. אז כל זה לא קרה. כן, אז לא משנה. Do everything. חזרה ואחורה בזמן. אוקיי. מה היה קורה אם שיר הייתה נכשלת? אוקיי. זה אקשן, בונוס אקשן, אין לי כלום. לא, אין לך את זה וואי שיפ, השתמשת. כן, לא. מידנד מסתכלת עליך, על שיר כזה. הוא לא רוצה להיות ברווז. מה עכשיו? תורשיר. אם אתה הפכי אותי לבעל חיים יפה יותר, אז... שיר. שיר, רואו, אתה יודע מה, מידנייט, קיירו ואבריל, גלגלו קוף 20. מה? מי שמגלגל הכי הרבה זוכר? אני גלגלתי הרבה זוכר. מה לגלגל? קוף 20. D20. פשוט קוף 20 נטו. קיירו ניצח. יש! קיירו ניצח. לחטוף את כל היריות של שיר. אני רק רוצה להגיד שזה אמור להיות מי שהכי נמוך תוקף אותו, אבל אוקיי. לא, מי שהכי גבוה. אז טוב. בזבזת גלגול טוב, וגם חטפת. אז פלן פלוס וורקאסטר. פליז שיר, דו אתה. בסדר, שיר מטילה ברמה 4 ארמור פגטיס, ו... תודה. וגומרת לעצמה את כל הלחשים. והספל פוינט והסורסרי פוינט. יופי, סוף סוף. אוקיי. היא עוברת מאחורי קיירו. סטיל.
כן, קופצת. לאבריל יש אתק אופורטוניטי. כן, כן. אבריל, פיז מרדרים. אוקיי. שברי אותה. זה לא דוגמה זמן נפלא להשתמש ברקלס. רקלס בתורה. נכון. רגע. אני יכולה לשאול את הפרמטרים של הפוטנטי, לא? לא, לא. רק אם תקפת קודם. רקלס זה בתורך. מה אתה עושה שם? ואם היא תקפה רקלס בתורה היא גם יכולה, לא? לא. בכל מקרה לא תקפתי הרבה זמן מישהו. כן, כן. אנחנו מניחים שזה הגיוני שהיא יכולה לשלוף נשק. כבר יש לה נשק. היא כבר חוזרה נשקת. כן, בעיקרון, בשום שלב, אתה לא, את הגריצור הזאת יכולה תמיד להשאיר ביד אחת ולזרוק עם יד שנייה דברים. לא באמת היית צריכה. כן, למען האמת, לא חשבנו על זה. אם הפעולה שאת צריכה דורשת רק יד אחת, אז אני שבא פשוט תחזיק את החרב ביד השנייה בינתיים. ביד השנייה. איך היא תוכל להשתמש בחרב כשהיא בוערת? זהו, כשהיא דולקת לא יכולה להשאיר אותה על הכתף או משהו. זה בסדר, זה כמו האג'י הבחור עם החרב הענקית שהולך אותה נגררת על האדמה מאחורה. אני קוראים בגלל הפייר שילד כן, אבל זה אני. נכון, לא רק, זה נותן לה חסינות לקור, יש לה חסינות לקור. לא, זה גם לפייר נראה לי. לא, יש לה עמידות לקור, זה מה שהפייר שילד נותן. אני רוצה לתקוף עם החרב, אבל בגלל ששיר נמצאת רחוק מדי כרגע, זה לא נותן לי. לא, אבל אתה תקוף את הפייר, זה לא נותן לך. זה לא נותן לך? זה מוזר. זה נותן לך לעשות לטארגט? אוקיי, you miss. אוקיי. כן, אז שיר הולכת לכאן, מטפסת על המינוטאור, מכינה ויד, קופצת הכי גבוה שהיא יכולה ועושה שלוש אלדריץ' בלאץ על קיירו. I target you and polymorph you again. רגע. אוקיי, סבבה, אבל סדר פעולות. רגע. כן. אפשר לגלגל לרון? כן, do it. אחת לקיירו, שתיים לקיירו, שלוש לקיירו. כן. הנה, ואמרנו שאני צריך לעשות wisdom save, כי הסנטינל שלה עשה עליי את איך קוראים לו של הזה. רגע, בגלל ש... רגע. היא תקפה את קיירו ובגלל זה אתה מטיל עליה פולימורף? כן, סנטינל ורורקאסטר. יחד הם רעים. When a hostile creature's movement provokes an attack of opportunity attack... רגע, בוא נתחיל רגע מהסנטינל. When a creature within 5 feet of you makes an attack against a target other than you, you use your correction to make a melee attack against the attacking creature. Nope. אתה... הוא אומר, תמשיך לקרוא. כן. מה? אתה נותן לך לעשות את התקיפה. וורקאסטר. You make a melee attack. וורקאסטר. Instead of a melee attack. When a hostile creature's movement provokes it. When a hostile creature's movement provokes an opportunity attack. זה אמור לעשות סנרגיה, אם זה... You know what? You know what? Because it's fun. Just do it because it's fun. יאללה יואל, אז אני מטיל עוד פעם את ה-save. Wisdom! Nope. ניסינו להוריד אותך בצורה נחמדה. אין בעיה. אני יודע, אני יודע. אין מה לעשות יואל, אין מה לעשות. אני לא מאשים אף אחד. אבל אנחנו מאשימים. אני כבר גלגלתי ידנית, מה עכשיו כן, אתה מגלגל שוב? אני יודע, אבל הוא מגלגל אוטומטית כשאתה נטיל לפולימוף. אוקיי. לא חשבתי שיש צורך לזרוק מחדש את הנחש. קיירו. כן, זה אני. יאללה. כן. אוקיי, אני לא אהבתי את מה ששיר ניסתה לעשות, אז אני הולך לכאן. זה כזה... No, I will push you, no, I will... זה כזה ריקודים במעגל. תראה, רק שאני נצמד עם הגב כזה לקיר, ואני יורה שלוש Eldritch Blast, ואני אומר... רגע. אירן, גרפל אתה עושה, שר בתור פעולה של Attack of Opportunity? אין לך Attack of Opportunity, כי זה מתקפה וגדול? אתה לא נדבח.
אתה לא בטווח. הוא 10 פיט באוויר. נכון. אני, יש לי 5 פיט מסביבי. מחוץ לטווח. או מחוץ לטווח. אם אני 5 פיט, יש 5 פיט מעליי, זה בתוך הטווח. נכון, הוא בדיוק מעבר לזה. אז תרשום 15. לא, הוא יושב, התחתית שלו היא ב-10. הוא תופס את המרחב מ-10 עד 15. עקרונית. בדיוק, אם הייתי ב-5 פיט, אז הייתי עובר מעליך. אתה, בגלל שאתה תופס את המרחב של ה-0 עד 5, אתה יכול להגיע עקרונית עד 10, אבל הוא 10 ומעלה. בדיוק, 5 עד 10. אז הוא לא בקובייה של ה-10, הוא בקובייה של ה-15. לא, הוא בקובייה של בין ה-10 ל-15. עד ה-15, למה? זה פשוט. אתה נוגע למסלוליות שעובר מעליך. אוקיי, הבנתי. הבנתי את הנקודה. אוקיי, האפס שלכם שונה, הבנתי. מה האפס שלכם שונה? שיר מצליחה לתפוס כמה שערות מהמטה. כן, הבנתי. האפס שונה, סבבה. הבנתי את הבעיה. טוב, מעולה. אז אני אף כאן, ושלוש אלדריץ' בלאש. בדלי מיסס. וואו. על הפנים, אני ושיר, האגדות מספרות שאני ושיר ממשיכים לראות שם אלדריץ' בלאש. אבריל? אבריל, פליז, פליז. אז אני נכנסת לרייג'. אוקיי. גם ככה יש לך רזיסטנס לקור. טוגל רייג'. אם את בוחרת על דמות שלך, אז למטה ברשימה של היכולות שלך יש אפקט, אתה חייב פשוט להדליק את רייג'. איזה שטוץ. I would like to click rage. Yes, click the rage. אני דוריד כזה את אבריל מחפשת איפה הכפתור, איפה הכפתור. אני לא מצליחה. זה עלה. פינק. הנה, רייג'. הדלקתי רייג'. אוקיי. למה? מה לחצתי ש... בסרגל. את כנראה על הסרגל ולא על הבחירה. תגיד משמאל לשיר. תגיד משמאל לשיר. פתחתי איזשהו תפריט. הוא נסגר, יופי. אבורס רוצה מחסה. לא, לא עניין של מחסה, כמו אני לא רוצה שהיא תזרוק אותה לתוך הזה. לתוך מה? הפעילה... נכון. אחרי שאבריל תסיים, היא לא תזרוק אף אחד לשום מקום. בסדר. בוא נקווה. קדימה, אבריל. ורקלס. אין רקלס, קדימה. רקהר. כל הסימונים על שיר. הראשון פגע, אבריל חטפה 20 דמג' מזה אבל. אלו, 10. 10, את חטפת 10 כל דמג'. כן. 5. לא, 10 זה החצי, יואל. 10 זה החצי. 10 זה החצי. יש לי תחושה שהתקפות שלי חסלו אותי. שיר איבדה ריכוז. זה הפעם האחרונה שזה יעשה נשק. שיר איבדה ריכוז, כי זה DC 12. רגע, למה DC 12? למה DC 12? זה חצי, זה יותר גבוה, חצי מ-10, חצי מ-10. אני מצטער, זה היה אמור להיות 25 נזק, כי הרייג' פה היה אמור להיות פלוס 3 לנזק שלה, ולא פלוס 2. אז אני אוריד לי עוד אחד HP. עוד אחד! יא! תזכרי לי שיר! ה-DC זה חצי נזק או 10 הגבוה מביניהם. רגע, הבונוס רייג' הבונוס רייג' שלך הוא עכשיו פלוס 3? הנזק כן. אוקיי, נתקן את זה. טוב, ארמור אוף אגתיס נגמר וקונסנטריישן נגמר. אז בואו נבטל אותם. אבריל, עוד נזק? כן. מרדר. כמה שאפשר. אם זה לא יחסל אותי קודם, אני אמשיך. רגע. זה לא יחסל אותך. זה עכשיו לא עושה יותר נזק. כן. כן, הורדת את הורדת את כל זה. פגעת בשיר שהייתה מכוסה בקרח, נתקרת מהקרח וריסקת את הקרח. רגע, הורדת את הנזק שחטפת? כן, הורדת גם את האחד האקסטרה שהייתי צריך לחטוף. לא, אבריל. אבריל. לא, עדיין על 51. זה היה מינוס 10, נכון? כן. היא ברמה. אוקיי. מה קורה עכשיו? זה הייתה מכה אחת. שוב.
קדימה, רול עתק. הופה. פעם. אוקיי, אז אני צריך... לא, אני לא... זה לא משנה אם אני אעשה קריזמה סייב, אני לא אגיע ל-30. הדיס הוא 30. אני לא אגיע ל-30. And shit is down. And shit is down. Oh, סוף סוף. שיר איז דאון. מה אתם עושים עכשיו? מבדים הריגה. שלוש שעות ומוכנה. זהו, נגמר הסיפור. לא, אבל אוקיי, שנייה. בוא נגרור את פאקינג שיר מפה. רגע, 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 לא רגע. תורה של אבריל נגמר. מידנייט. מה מידנייט עושה? לייצב אותה? כן, שי איז דאי. בונפייר. בונפייר, יואל. היא לא באמת אויב. אה? יואל, אני אביא דמות שהיא צייד חתולים. אתה עושה בונפייר. אתה רוצה את שיר, וואי וואי וואי. הנקודה שאני צריך להשאיר אותה על אפס. אז מדיסן, מדיסן מחזיק את זה. מדיסן, מדיסן. אתה ברגע שאתה מייצב מישהו זה 1D4 שעות. אין לאף אחד הילרס קיט? לא. לא? אנחנו נראים לך הילרים? רגע, אם אני ארפא את שיר, האם היא תחזור להיות משוגעת? כן. לא יודעים. לא יודעים. בואו ננסה. אני מנסה לעשות מדיסין. מה כאילו בעברית השיגה 74 HP? 19. אתה מייצב אותה. ואתה ניגשת לאיפה שהחרב הבוערת בסוף חדרי את הבשר ו... ומסדר את מה שאפשר. אני מסתכלת על אבריל עם מבט כאילון של עדיין אבריל יותר גבוה. את מוכנה להוציא את החרב החוצה? קנימה, קנימה, קנימה. טוב. טוב, קיירו יורד אליכם, טרסר פיט, שורט רסט. עכשיו. לפני שאנחנו עושים שורט רסט, בוא ניקח את הדברים. עכשיו בוא ניקח את הדברים, אני רוצה את הדברים. עבור. קיירו, בוא. עבור, בוא קיירו. עזוב את קיירו שנייה. הטווח של ההן שלו לא יעזור. למה? 30 פיט זה הרבה, זה מספיק. אני מראה לך רופ אוף קליימינג. אוקיי. נו, השימוש המושלם. כך. פרוס. אוקיי, אני לוקח את הרופ אוף קליימינג. אבל חכה רגע, לפני שאתה עושה שטויות. אוקיי. אתה לא חושב, אני מבין שאתה רוצה את הדבר הזה וזה נראה מגניב, אבל אתה לא חושב שעדיף לעשות שורט רסט כולו נחזור לכוחות, או לפחות חלק מהכוחות, ואז נעשה משהו שיכול... אלם, שלח לי 1d4 בליינד. כן, אני, איך אני עושה את זה בליינד? אתה מעביר בצד ימין למטה, מעל הצ'אט, מעביר את זה לבליינד רול, ופשוט מגלגל כפר בה. עזוב, הוא לא יכול השאלה, מישהו שהוא unconscious מגלגל wisdom saves? לא יודע. Unconscious לא כתוב שהוא מבטל את הגלגולי, אני לא יודע. קיירו, אני יכול לראות את הרגע של האפקט, אוקיי? אני יכול לראות איפה האפקט. אני בעד חצי... לא נכנס לאפקט, אני רוצה מחוץ לאפקט לקחת את זה. השאלה שלי היא כזאת, אברוס. האם אתה בטוח שברגע שנוציא את מה שאתה רוצה מהאפקט לא יקרה משהו אחר, לא יזומן מפלצת, לא יהיה פיצוץ של אש, לא יהיה שום דבר אחר? אוקיי, אוקיי, אני יכולה להציע חצי שורט רסט? לא. האם אתה בטוח בזה או לא? אבל אני רוצה לעשות, אנחנו יכולים לראות את הדבר. טוב, בסדר. אלם, מה מלודי עושה עכשיו? מלודי הכי הגיוני זה שהיא תנחת על הכתף של אברוס ותחכה שם. דווקא נראה לי יותר הגיוני שהיא פשוט תגיע לגופה של שיר וכזה, אולי תעמוד שם על הכתף שלה או תחכה בצד וכזה פוק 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 ו-wake up, you're not supposed to be down. אני אומר הכתף של אברוס כבחינת שיר, על אברוס היא הכי סומכת, אז הרגילי שהיא תלך אליו, לידו, אבל you choose. כן, אז... יודעים אבל ששיר אולי מתעוררת עוד שעה ומכניסה לכולנו מכות, אז כאילו בגלל זה... זהו, שפמיליאר הוא כן כפוף לחלוטין למי שזימן אותו, אבל הוא עדיין יצור אינטליגנטי. לא, אתה מתבלבל, היצור אינטליגנטי זה הסטיט של הפלדין, לא הפמיליאר בגרסה 5. גרסה עוד קודמות, כן. הוא ספיריט לכל דבר. הוא ספיריט, הוא פיי, הוא whatever. אבל הוא תקוע עם האינטליגנציה של הצורה שלו. מי דיין מסתכלת על מלודי בסט? בואי.
but she knows what's what. She knows what's going on. כן, כן, היא יודעת מה קורה. אברוס, העניין הוא שגם אם שירות שאת תתעורר ותרצה להחטיף לנו, היא תהיה על אפס חיים, אנחנו נהיה עם משאבים מלאים, אנחנו נפיל אותה תוך שנייה. אתה חוזר למשאבים מלאים, אני לא חוזר למשאבים מלאים. אוקיי, אז אתה יכול לסמוך עליי להגן עליך. אוקיי, בוא נעשה את זה בצורה דמו, קראטית. מי בעד לעשות שורט רסט? לא, אני בעד לעשות שורט רסט, אני פשוט רוצה לקחת את החפץ. לא, אז שורט רסט ואז. זה לא הולך לשום מקום, מי מסתכל על... כן, לאן אתה ממהר? אתה בטוח שזה לא הולך טוב. יאללה, אז אנחנו גוררים את שיר. לאיפה שהחפץ, כי אברוס פרנואידי. כן, מה אתם עושים שיר בשורט רסט? קושרים אותה. We restrain her, we tight her, and we gag her. And we take all of her magical stuff. אני מטיל אנטינטרבנט ואומר לא ללכת לקחת. אתה עושה זה כריטואל? כן. טוב. מי קושר את שיר? רגע, החבץ שלי. החבר שלך לא יעשה עבודה טובה כמו רופ אוף אינטנגלמנט. לא, אני אומר לחבר שלי לקחת חבר ולקשור אותו. איירו, לא להתקרב לתוך הדבר הזה. שנייה רגע, לפני שקושרים את שיר, אני לוקח, אני מחרים לה את כל חפצי הקסם. אוקיי. אוקיי. אל תתקרב ואל תיכנס לשם. בוא. אוקיי. תעלה את שיר טיפה למעלה, איפה שאנחנו. אברוס, אתה יכול להצביע איפה זה? באזור הזה. לא, הוא הבוס. אז פה. איפה אתה מצביע? לא רואה. אתה לא רואה שאני... המאקו. כאן? עליו? הקסם, איפה שהוא נמצא? הדבר הקסום עליו. הדבר, הקסם נמצא פה. לא, הקסם הרע, שמשתלט. אתה יודע מה? כן. זה כיף. אתם יכולים לשים לב לסוג של ה... איפה הקו הזה עובר. אוי ווי, אני ממש... כן, בגלל זה אמרתי חייב להתקרב. אוקיי, אז אנחנו עושים עכשיו שורט רסט. אחרי שהוצאנו משיר את החפצים, קשרנו אותה, וציירנו על השפם. כזה ככה. כן. ופה אתם נחים. כן. אתם עושים עוד משהו בשורט רסט? לא. אני אחרי חצי שעה של... כי הם צריכים שעה, אני מתחיל לעשות מולד אר סביבנו לגובה מטר וחצי. אם משהו יגיע בעוד חצי שעה, אני לאט לאט בונה חומה מחול. אוקיי. כי בן גילה לי שאתה יכול להזיז חול מאדמה למטה למעלה, וזה עושה דוך. אברוס נח את כל השעה, אז אתה עושה את זה אחרי שהשעה תיגמר. תרגיש חופשי לעשות שורט רסט ולגלגל היט דייס מי שרוצה. מעולה. מישהו פצוע בכלל? לא. אני לא יודעת למה החלמתי. מה? It's magic. את היית על 41. בואי. טוב, מעולה, אחרי שעה שעשינו... רגע, יש לך עוד קוביות ריפוי, שחר? כן, יש לי הרבה. תטפל בעברית מה שאתה יכול. אוקיי. לפני שהיא מגלגלת? לפני שהיא מגלגלת. אוקיי, רגע, חכה רגע. רגע, אתה מדבר על ההילינג לייט שלך? זה לא פעם בלונג רסט? כן. מה? ההילינג לייט וההילינג הנד זה בלונג רסט. לא, רגע, חכה רגע, אני רוצה לבדק, אני חושב שנשאר לי אבל עדיין. אוקיי, בתור בונוס אקשן, ה-Healing Light, בוא נראה אם נשאר לי, כי אני לא בטוח. כתוב לי שיש לי Healing Potion? כן, Healing Light יש לי 3 מ-12 כתוב כאן. אל תשתמשי ב-Healing Potion. תשתמש ב-3 מ-12? כן, אז אני משתמש ב-3, בוא נגלגל 3. אחת. זה לא גרגע מספר. או. זה סתם עשה איזה משהו מוזר. אחר. אינטרסטינג. אינבנטורי. אוקיי, קיצר, בוא נראה מה זה אומר. הנה, הילינג לייט מהדפנות שלך, מאוד, מאוד נוח. אוקיי. אז בוא אני אעשה את זה. רגע.
אז אני מסמן עכשיו את אל טברי. תשכח לעשות לה טארגט. כן כן, והילינג לייט שלוש פעמים. זה לא ספלס, זה פיצ'ר. רגע, למה רשום לי 0 מתוך 12? כי השתמשת בשלושתם? לא יודע. מתי? לא יודע. במהלך הקרב לופית את הניצון מלא. הקרב הקודם רשום. לא, רשום לי 0 כי עכשיו אני איפסתי את זה. כן, אז... בסדר. אוקיי, אז רגע, אז אני אעשה את זה עכשיו. זהו, מהדסמות שלך, תלחץ הילינג לייט שלוש פעמים. הבנתי. אוקיי. אז רגע, שנייה, אני קודם כל אחזיר את זה, כי קודם, כי סתם איפסתי את זה, ואני רואה שזה יכול לאפס את עצמו. החזרתי את זה. אוקיי. נו, אז סבבה, אז עכשיו אני אעשה את זה. אחת. Healing light is no available remaining. למה אומר no available? תן לי רגע. אוקיי, בדף דמות אני רואה שרשום 3 מתוך 12, אבל במקרו... אוקיי, רגע, רגע, רגע. No limited uses, use primary resource. עכשיו. אוקיי, זה 1, 2, ו-3. מגניב. נייס. אוקיי. Heal, I say. You're healed. לא מרגישה משהו. אין באדמה. אני מטיל עליך כי אני יכול אורה ויטליטי, שזה 2d6 פר ראונד, 10 ראונדים זה 20d6 פלוס 1d4 כי סייקל אופילי. אוקיי, גלגל 20d6 פלוס קוף 4, I guess. אני מגלגל כל כך הרבה פה. סלאש R 20D6 פלוס 1D4. סלאש R. סליחה, בקוויק רולר שמתי רק 10 קוביות, חשבתי שזה יספיק. 6 פלוס 1D4. רווח בין ה-R ל-20. אוקיי. 66. אני מסתכלת על קיירו, ככה. זה עזר. כן, יואל, עשית את זה בכוונה. לא, אני רוצה שאם אני צריך עוד שורט רסט, שיהיה לנו עדיין את הקוביות. אבל למה בזבזת לי את הקוביות? שאתה היית יכול לעשות את זה קודם. כי אני רוצה שהברבר יהיה במקסימום שלו. כן, אבל למען האמת, בגלל שאתה עושה בום והוא יכול לבחור, אז עדיף. פעם הבאה נעשה את הפוך. כן. כן, היית אמור פה זה הפוך, אבל לא משנה. טוב, אחרי שסיימנו שורט רסט, אני עושה את המייג' הנד, ואני מוכרח איתך. יתרון שלהם יכולים לבחור. רגע, בסוף השורט רסט, אתה עושה מייג' הנד, או שאברוס עושה אנסין סרוונט? מה שאתה רוצה. אני עושה מייג' הנד. מי מהם מתייחסת לחבל כמו נחש מלטפת אותו? תביא את זה, קדימה. טוב, קצר, אני חושב שיש כאן קרב אינישטיב. כן, למה באמת, יאללה. תעשה מייג'ן, נו, תעשה מייג'ן ותעשה לקחת את זה. אוקיי. אלון, ארקיין ריקאברי. עשיתי ארקיין ריקאברי. שנייה. יש פה לחצן שורט רסט? שחר, אתה יודע שתיקח לך רבע שעה להוריד משאיר את האדמנטיין פלייט כשמישהו עוזר לך, נכון? אתה צריך לעשות את זה אחרי השורט רסט. איזה 10 דקות, לא, זה אף פלייט. זה לא ייקח מלא זמן. אין לבעיות, אני אעשה את זה מתישהו. להוריד את השריון. איך אני משנה שורט רסט? משעה לחצי שעה, אבל זה לא באמת חשוב. אני לא חושב שזה משנה, כי זה פשוט קבוע, זאת אומרת, זה הגדרות של השיטה, זה... ככה זה עובד. זה גם לא באמת משנה. משהו חשוב, אתם רואים את קיירו מתחיל להפשיט ישיר ואתם לא עוצרים אותו? אני לא מתחיל, אני אומר להגיד שתוריד ממנה. מי מנסה לא לדקור את שיר, אז כאילו זה שהוא רק מפשיט אותה זה עוד בסדר. רגע, אבל קיירו לא מפשיט אותה, קיירו מנסה להשיג את הקרן. זה קודם. הוא אמר שהוא מוריד את החפצים הקסומים משיר. שריון. השריון הוא לא... עד מתי הוא לא קסום. זה עד מתי פלוס אחד. בסדר.
אוקיי, אנחנו כרגע נתעלם מהשיר. פעם okay. הבאה, אז... אם שתתחיל לבלבל את המוח, אני פשוט אחמם אותה. כולנו מסתכלים על קיירו, שפשוט עומד ככה ב... וכל זה ניגש לכניסה של המערה, ואבר עוד כזה אומר לו, עוצר, עצור! שם. ו... והוא ככה שולח את היד שלו, ינומגית, הוא ככה, יד יוצאת לו, יד רצילה יוצאת לו מהיד שלו, וניגשת ככה להתחיל לחפור בציוד של, ה... של הבוס, ככה מנסה לשחרר את, ה... את הקרן שאבר עוד הצביע עליה, שנייה נוסע לוודא שם את הקרן זה הדבר הכי שיש שם? החבל בינתיים קושר את עצמו על הרגל של הייצור והוא נמשך אלינו אלון, פתאום זה הקרן של הורקוס אז אתה מנסה לשחרר את ה... זה קרן יער, אתה מנסה ככה לשחרר אותה לאט לאט ואנחנו עושים קצת זום אאוט, אנחנו רואים את הפריים המלא של קיירו ככה מנסה לשלוף את זה עם המייג' הנד של אברוס ככה מסתכל עליו מהצד, ככה פתאום מסתכל עליו, מסתכל על הקרן, מסתכל עליו שהוא מוודא שכולם בסדר ואנחנו רואים את אבריל פשוט ככה נכנס לסדר את הציוד שלה ויושבת בצד ומסתכלת על אנשים שעושים דברים מטופשים ואז עושים עוד קצת זום אאוט עם מידנייט ככה מנסה לשלוח את החבל קדימה לתפוס את הבוס עצמו ועוד קצת זום אאוט אנחנו רואים את שיר ועוד כזה שיר עושה מין כזה היא עדיין קשורה, זה בסדר You're awake? אני רוצה להגיד שהקיירו הוא אלר You're awake, you have one hit point. Everyone is evil. And you are evil? אני אמרתי לאלה. השאלה שלי היא, בזמן שכולם עושים דברים, מה שיר עושה? היא קשורה, אני מזכיר. אוקיי. אז אני רוצה שתהיה restrain. כן, השאלה היא, זה נחשב שהיא עברה שורט רסט? לא, נכון? לא, זה לא שורט רסט. You have one hit point. טכניקלי, החצי מהקבוצה היא צודקת. רק אומר, רואה, כולם איבל, זה לא נכון על אבריל, אולי על קיירו, אבל כל השאלה זה נכון. מה הדבר שם ששיר עושה? צורחת עליהם, מעצבנים, איפה המגנים שלי והשרביט והשרשראות? מה יש לך שיר? אין לי משהו טוב נגד החרא הזה, כנראה איזשהו קורס. אני רק אומר שאלדריץ' בלאסט זה ורבל סומטיק. זה לא מטיריאל. ורבל סומטיק. לא מטיריאל. כן, אבל אני די בטוח שקשרנו לו את הפה, לא? אוקיי, אני אגיד לך את זה ככה. כן, יש חבל שעוטף אותך. למיטב הבחנתך. אין לי גם ככה סטור... ערן, אין לי סורסרי פוינט, אין לי לחשים, אין לי כלום להשתמש פה. ערן, גם קשרנו את הפה, אוקיי? לא חייתי לחשים ככה. נראה לי לפחות. גגל. אם היא צורחת כולה, מישהו קם ואני קאבורס כזה בא, לוקח כזה חתיכת בד ו... שקט. אני תוהה מי קמה וצורחת מישהו כזה... אני אפילו לא קמה, אני כזה עם הרגל פשוט בועטת בדי, מנחה. בועטת הגמדה כזה, ג'ון כזה, פועל. אוקיי, הגמדה כזה, אין סטיי דאון. בכוח? טוב, שיר יודעת שאין לה מה לה... את יכולה לעשות נון ליפל. שיר רואה שאין לה מה לעשות, פשוט נשכבת ועוצמת עיניים. האם אבריל... כשהוא מחזק לה את הקשר לפה. will אבריל knock her out? בטח. אוקיי, אז שיר כזה, מה עשית עם כל הדברים שלי? ואבריל כזה... אני רק רוצה להגיד לשאלה של שיר, איפה המגנים שלי? רואים את הגמלה. הנה אחד! וכן, שיר is knocked out. הפעם stable עד להודעה חדשה. אתם רואים את מידנייט כזה מתחילה את הלחש של היט מטל וכאלה? מוב קרסי. לא, זה קלריק שיט, נאט. only if we're the cleric. בינתיים שהם עסוקים, החבר שלי תפס את הבוס וקשר את הרגל? כן, בוא נגיד שכן. אבריל, בואי, אתם רואים את מידנייט מושכת והיא פשוט עומדת במקום?
בואי, תני לי. טוב, אני עזרת לכם שעות. כן, אחרי כמה ניסיונות אתם מצליחים לשחרר את זה. זה... בואו נראה בדיוק. אני שם את זה ביד שלי. אתה רוצה לתת לי לאדנטיפיי? לא, it's mine. סטף. גם כאן הוא נערה! זאת נראית כמו קרן יער, די בסיסית, מעוקלת, עם רצועה שמחזיקה אותה. נראה כאילו עשויה מנחושת כן, נראה כאילו עשויה ברס זה? פליז בעברית, ברס באנגלית. אז נראה כאילו עשויה מפליז, יש עליה כל מיני איתורים וחרטוטים וזה נראה כאילו הכל מוטיב של מינוטאורים, כאלה אתם רואים ככה מינוטאורים יוצאים מהאדמה ופשוט ככה הורדס כאלו צועדים על פני האזורים. כן, אני פשוט משיט את זה, המייג' הנד פשוט מביאה את זה לאברוס. Thank you. אתם רואים, שהיא עוברת מלמעלה אתם רואים את מידנייט. מידנייט, תני לי לזהות ואז זה. דרך, אוקיי, הדרך היחידה שלנו זה ללכת ל... מה אחי השם? איך קוראים לציפור? סקרול, ללכת לסקרול ולבקש למוב קרס. אני שכחתי להגיד לך שאתה רואה גם נצנוץ של קסם מתוך הרמת בשר ועצמות. אהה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 ה ומופיע פמיליה. אוקיי. קיירוס גם. ומלי מופיע לידו. קיירוס עושה ככה וכאילו. ומלודי פשוט עושה לכם צפצופים של הטלפים. ולומר אתם מתלהבים. אברוס, זה לא הפמיליה, זה הפמיליה. והיא עושה עוד אחד ומופיע עוד אחד. אתה, לך תביא את המנצנץ משם. החתולה שלי תתחרה עם זה. מלי, אני בוחר בך, אני אומר ואני זורק את הכל. הדלת שלי לא עולה 10 מטבעות זהב. זה נכון, אני לא עושה את זה. עשית את ה... ווילד קמפיין. כן. He's wild. Yes, wild. איפה זה כתוב לכל הרחוק? הנה, כאן. אוקיי. אני מזמן אותו בצורה של בדג'ר. ביג פיינד. אוקיי, אז הוא פשוט רץ פנימה ומתחיל לחפור בעצמות. גם מלי נכנסת לעשות את זה? לא, אני שומע את החתולה שלי קרוב. מה אתם עושים בזמן הזה? וזה מה שאברוס מזהה את הקרן. אני הופך לחתול והולך לישון. על השריון חזה של שיר. מידי אנחנו צריכים שיהיה לך כוח כדי שתהפכי. כן, אני יודעת, בגלל זה אני הולך לישון. תזכירו לי, למה אמרנו שגרייטר רסטוריישן לא יכול לפתור את זה? זה לא צ'ארם? אנחנו לא יודעים. אפשר לעשות גרייטר רסטוריישן. אנחנו לא יודעים? מידנייט כזה, יש לי, אני יכולה... רילי, עכשיו? לא נגרור אותה למעלה? אני אנסה, או אם אני... למרות ש... זה הקומפוננט, כאילו חבל לי, המוב קרס זה חינם. זה נכון. אוקיי, האמת שזה נכון. צריכים להשאיר אותה מעולפת עד מחר. ההתלבטות שלי היא כזאת. אחד, אתה יכול לעשות רמוב קרס בחינם, שזה יצרוך בלהרביץ רפטטיבלי לשיר בשביל לאבד אותה קרה. שזה פלוס רציני. צד שני, אני לא צריך לשמוע צד שני. זהו, זה צד מספיק אחד. מספיק צד אחד. צד שני, שיר כנראה תשמח לשלם 100 מטבעות זהב מכיסה שהוא נמצא פה וישנה כרגע בשביל הקרייטר רסטוריישן. טוב, בסדר גמור. בכל מקרה אנחנו פשוט ניקח אותה לעיר, אין לי בעיה עם זה. אוקיי.
החיות מוצאות את הפרצים. לנו, אני שוב, זה ייקח קצת זמן, זה הקטע, השאלה אם אנחנו זה. כאילו, אני לא, אני לא, אני, כאילו שיר מפיין זה קצת מציקה, אבל אני לא מעודד שאף אחד יבוא ויחטוף חבורת מכות מכולנו. זה לא חוויה נעימה לאף אחד. אבא רוס, אני מסכימה איתך, בגלל זה אני מנתבת והיא מצביעה לעבריל. היא רק, רק היא תרביצה. כמה זמן זה ייקח לך? זה ייקח יום עד שאני יכול להחליף לי כסף. זה מה שעה עכשיו? בערך צהריים? לפי הלוח שנה, כבר ערב בערך. אוקיי. יש בלוח שנה, יש שעה, ואני מתחיל עוד כן זה. רוב הסיכויים לסקרול גם יהיה רימוב קרס. כן, סיכוי טוב שסקרול יהיה, ואנחנו שוכרים לשלם לו. למרות שזה פחות זהב לשלם את ה-Rate Restoration, מלשלם לסקרול. נו כן, עוד מעט עולה הערב, אפשר לחזור לעיר לישון ולחזור לכאן אם אנחנו רוצים. הפמיליה שלי מוצאת המנצנץ? כן, שנייה, תן לי רגע לסיים פה משהו. הוא מזמן איבינט הופכת לארלמנט, כאילו איבינט הופכת לארלמנט, אף אחד לא יבחין ברוח הקטנה שמנשבת שבתוכה יש חתיכת נשק. זאת אומרת, אר אלמנטל יהיה דרך מהירה יותר לחזור למעלה, יואל מהר. אוקיי, מה שאברוס מוצא, ואני אעביר את זה אליך עכשיו לאינבנטורי, בתקווה זה יעבוד כמו שצריך, כך. הנה, יש לך צריך עכשיו בראש רשימת האקוויפמנט, חבר'ה שנקרא Peace Song. קודם כל אני מוחק כי הבאג'ר שלי מצא את זה, לא אבל לא, זה לא מה שהוא מצא, זה מה שהיה על ה... זה הקרן יער. זה נקרא פיסונג. פיסונג? כן. בגלל זה צפני. אוקיי, אני פשוט... אוקיי, טוב. מה זה אחרות? הביזון. הוא נעלם. הוא לקח את הקרן ונעלם. כן. מה קרה? אני ידעתי שהוא מנצל אותנו. הוא אמר, אבל הוא גם אמר שהוא עושה אנדנטיפיי על הדבר הקטן שהבאג'ר מוציא. כן. מה הבאג'ר מצא? שנייה, אני אנסה לעשות כמה דברים בו זמנית. Let me edit this. Now move this in here and delete this. And now it's part of my shared compendium. מה שהבאג'ר חוזר איתו, מה שנראה כמו כפפה מאוד יפה עם כל מיני איתורים של קורי עכביש, ומה שנראה כמו ראש חץ על הגב כף היד של הכפפה. כפפה מאוד נחמדה, מגיעה בערך עד אמצע האמה, אבל רק אחת ממנה. אין מצב שזה מיסל קצ'ינג גלאב, נכון? לא, לא פתאום, סתם כפה. אין סיכוי. לא. אני משער שאברוס יעשה אידנטיפיי לזה. רגע, צריך את שתיהן כאילו כדי שזה יעבוד? כמובן. Where is the second? אני מציע לחזור לפה שאני אדע הלו. אני פשוט אשבור את הקרס אריה לחלוטין. אוקיי, נרשום, תרשמו שזה point of interest. כן, שכחתי להגיד, שעה אחת על על השורט רסט ועוד שעה על החיפוש. כן. אז עכשיו שבע וקצת. בעיה, אני עם פול וואל שייפ, ויש לי פמיליה שהוא וואל שייפי. רק שהוא... גריט? טוב, שנעלה למעלה? רגע, הוא באמת משתמש... הוא באמת משתמש בביסט סטאטס? כן. אחלה. יש לי שאלה בקשר לחיות שלכם שאתם מזמנים? אם נגיד יש לכם באג'ר ויש לו... בכלל לא, אני יכולה להזמין רוחות של חיות ואני יכולה לדבר על חיות.
אם יש להם חוש ריח מפותח, החיה יכולה להריח את הכפפה וללכת לחפש את הבעלים שלה שכנראה מחזיק את הכפפה השנייה? אני חושב אני חושבת שהבעלים שלה שוכב שם ומצביע לה אוסף עצמות המאוד גדול, כנראה אחד מהם. אז שילך להביא את הכפפה השנייה. העלית כאן רעיון מעניין. מלי, תרח רכי, אני אומר ואני מביא לה את הכפפה. מה אתה בדיוק מצפה שהיא תעשה? אני מצפה שהיא תריח את הריח של הכפפה ותנסה לראות אם היא מריחה את הריח של הכפפה השנייה מאיזשהו אזור. גלגל לי את הפרספשן שלה רגיל. בלי אדוונטג'? בלי אדוונטג'. גיידנס! I guidance your beast! Very well. אוקיי, הוספתי לך בג'ר בשם ויילדי. האם אתה, ואם אתה מרשה את הגיידנס, אז זה עוד 4, 28. אוקיי, אני בכוונה כיוונתי את ה-DC גבוה, כי זה מאוד מאוד בעייתי. אבל 28. זה לא אימפוסיבול של 30, זה 25 שנה, כן. אז אתה נותן את הכפפה לרחרח, והיא סוג כזה, ואז אתה רואה ככה, היא מרחחת את האוויר, תן לי רק לוודא את הקטע הזה, שהיא רק כזה. למה זה לא כתוב כמו שצריך? איזה סקין סמל. לא, זה אמור להיות not a secret. זה אמור להיות... ככה, תודה. אתה אפילו לא גלגל באדוונטג'. אני יודע, כי הוא אמר לי לא. אמרתי לא באדוונטג'. עדיין, זה 19. אז אתה צריך לרחח, וככה מרחח מסביב, ואז פשוט נכנסת לתוך המערה, ומגיעה לכאן, וכזה אתה רואה, אתה ניגשת לקיר וכזה... זה נראה כאילו היד שלה עוברת את הקיר? לא. כאילו זה אשליה? אז היא נוגעת בקיר? כן. אוקיי, אז אני אומר לה בראש, מה זה? זה נמצא מתחת, מעבר, בצד השני? זה נמצא... היא שלחת לך... אתה זוכר כמו שבסרטים מצוירים כשהיצורים ככה עוקבים אחרי הריח זה מין כזה ענן מרחף באוויר? אז זה פחות יותר תמונה שהיא שולחת שלך, של מין כזה ענן כזה של ריח מגיע מעבר לקיר הזה. אתה משתף את זה איתי? כן, כן. ארסן המטל. לא, בג'ר, אתה חופר, מילי אומרת לך איפה. גו! Are we seriously doing this? Yes, we, of course we are. It's a budger, I decided a budger because it's a budger. Aran, is the budger budgering you? שחר, אני מוריד לך נקודה מאוסף הנקודות שלך, זה היה אחד טוב. אני לא אהבתי זה. אוקיי, בואו ניקח את... נה... לא... God damn it! הכפתורים האלו. משום מה, הכפתורים האלו עובדים על המקרואים שלי. הם אמורים לעבוד על הכלים. אני לא יודע, אני צריך לסדר את זה. אני רציתי את ויילדי, או... here's a... בג'ר? למה הוא... אני רק אזכיר ערן, אם זה לא יעבוד... He's a visioning badger. He's a wall glide. כן, טכניקלי אני יכול גם לעשות את זה, זה ייקח לנו שעה למ... כן. שעה? כן, כי אני אעשה את זה, ימצוא את ה... ימשיך לחפש את זה, ואחר כך יחזור, ובשביל לקחת אתכם זה שעה בר. אז הוא ניגש לפה מתחת הקיר ומנסה ככה להתחיל לחפור ואתה רואה שהוא מזיז קצת חצץ הצידה וקצת שורט את הקיר אבל הוא לא מצליח לחפור דרך זה, זה אבן. בוא, בוא. זה אלמנטל. This is stupid. בום. שנייה לפני שאני עושה earth elemental אני רוצה להעיף את earth elemental הזה ולתת לך ארץ אלמנטל אחר. אני רק אומר, אם אני הופך לגורם עוין,
Probably I will kill you. אוקיי, כולם להתחבא בתוך הפורטבול הול, ושאתה תרגיע. אף אחד שאני לנסות להיכנס איתי בקומבט, כי כנראה אני ארג את כולכם, אז אל תנסו. יואל, אני חושב שכולם ייכנסו לפורטל הול, לפורטבול הול, ואז אתה תחזיק את זה, ככה אתה לא רואה אף אחד. אז תפעיל ווילד שייפ על מידנייט, בוא נראה את זה. איבדתי את מידנייט, רגע. אם אתה לוחץ אלט, אתה רואה את כולם. הנה, פתחתי את הדמות. פתח את הוויל שייפס. אני לא מבין מה האפקט הזה עושה. אוקיי, זה היה מוזר. יכול להיות ששכחתי לעדכן את ה... מן, אין ארטיפקט. זה כאילו... יכול להיות שלא סימנת שהוא אנדנטיפיירן. לא, שכחתי לשנות את הפרטים הבסיסיים של זה, ולא שמרתי את זה. טוקן, קרקטר אלמנטל. זה הבלייד סונג בונוס, סליחה, איך קוראים לחפץ עוד פעם? פי סונג. רגע, שנייה. כמו ביזון, רק בי סונג. אולי התבלבלתי באינבנטורי? זון. אוקיי, תעשה את הוויילד שייפ שוב. Beast? Peace song. Ta-da! Earth and Metal. Okay. Okay. מצאתי. אני אכנס לרצפה ואתחיל לעשות כמו חצי קשת. מנטלית אני לוקח נקודת רדיוס מסוימת של האזור ואני לא מנסה להיכנס. אני עוקף דרך הרצפה. תצייר לי לאן אתה רוצה ללכת. Use the drawing tools. אני רק רוצה להגיד משהו, בזמן שזה קורה אני שם את הפורטבול הול על הרצפה, אני אומר כולם חוץ ממני תיכנסו לזה, אם היה זה מנטל מתחיל לתקוף ואני אף מכאן. אוקיי, אז אתה נכנס לרצפה פה ואז לוקח את המסלול הזה ויוצא חוצה. כן, ואני מתחיל לחפש תאים נסתרים, קוורנס, כל מיני כאלה. עוד, אמרת שאתה נכנס... אפשר לשים את זה עוד פעם? אתה נכנס מתחת לאדמה ואז עושה את הסיבוב הזה ויוצא חוצה. כן. לשים לי את זה עוד פעם, נראה לי זה בטעות מחק לי, כאילו זזתי את זה ובשום זה מחק. Why would you do such a thing? כאילו לחצתי על זה כדי זה ופשוט זה... זה אני רואה שזה הופיע למטה. אוקיי. Also, what are your proficiencies? אוקיי. Mine? לא, של אברוס. Proficiencies? Yes, your proficiencies. נדבר על רשימה של הפרופישנציז. כבר אין טאנס. הרשימה הפרופישנציז שלי? דאגר דארפלינג, כן, אוקיי, אני רואה. תשים לב, אז מה שמינט עושה, זה היא פשוט נעלם מתוך האדמה, ומופיעה כאן. ערן, בזמן הזה אני שואל את אברוס. אברוס, אז מה הייתה הקרן הזאתי? נהיה רגע. אל תגיד לי שנייה רגע, אל תשיח, אין לי קור! רגע, חשוב מאוד לציין, מינט יוצאת מהרצפה והיא נמצאת במערה ארוכה וצרה, וגם פה משום מה, למרות שאת לא רואה פתחים או יציאות אחרות, גם פה יש פשוט שכבה של ערפל בגובה של 50 סנטימטר בערך, ויש בצד הדרומי של המערה מה שנראה כמו אבנים, שתי אבנים גדולות עומדות ועליהם עוד אבן ככה שסוגרת מין כזה שער. זה בגובה של 15 פיט. זה צפונית במערה או דרומית? זה בצד דרומי. אוקיי. ועל על האבן שיושבת למעלה יש איקס גדול באדום. אוקיי. אני שולח את האינפורמציה הזאת לשאר הקבוצה. זה כנראה באיקס. ואז אני הולך לארגזים ומחפה שם. גייט, מסוכן, מפחיד, אני הולך לארגזים. כן, הארגזים אמורים להיות מוסרים מתחת לערפל, אבל בסדר. אני רואה דרך הרצפה. אתה לא רואה דרך הרצפה, אתה מסוגל להרגיש תזוזות. כל דבר שזז אתה שם לב. אז מה שאני אעשה, אני אעשה לך טופ, ואני אעשה ויברציה על הרצפה, וירגיש אותך. בסדר.
אתה ניגש לשם, יש שם כמה ארגזים במצב דקינות כזה או אחר, ובחיפוש מהיר אתה מוצא מספר חרבות צרות, hand crossbows, סק ושני סקים, וזרוק ביניהם סמל, איזשהו טיליון כסוף וכפפה יפה. אני מעביר שתי אופציות. אחד, אני הולכת לנוע חצי שעה. ולפני הכל, לפני הכל, תכתוב לי בצ'אט סלאש הורד רווח 3. סלאש רווח. שחר, יכולת לקרוא, נכון? יופי, אבא עושה מהר. סלאש הורד רווח 3. H-O-A-R-D. H-O-A-R-D. אבריל, זה נראה לי בשבילך הקרן הזאת. ככה יואל, קרן מדהימה. קרן מדהימה פשוט. אבריל, בוא נזמן מיניאן. To me! מה יותר מתאים למלכה ממיניאנס און? או וואו, נייס, ורי נייס. זה כנראה עשתה לך וויספר לתוצאה. כן, עכשיו אני רואה. אתם רואים את זה. וואו, טו רר קונסומבול. גייז, וואו, לחזור לנוח, להביא אתכם בפורטבול הול לנוח עוד פעם וזה, או שאני ינוח פה, יחזור לעצמי, ישים את הכל עליי ואז יבוא אליכם כאסלמנטיאל ונתעסק עם זה, ואז אני צריכה לנוח עוד פעם בשביל לקחת אתכם בפורטבול הול. מידנייט, מידנייט, תבואי לכאן, אני אביא לך פורטבול הול ושימי הכל בפורטבול הול עם כולם? כנראה שלא, כנראה שרק הדברים ייכנסו לפורטבול הול. כן, עדיף ש... בוא נעשה את הקטע עם המנוחה שאתה לוקח את הכל ואז אנחנו ניצאים. אוקיי, אז מידנייט תנוח חצי שעה, תהפוך לעצמה חצי שעה, תשים את הכל בסק, תחזיק את הכל, תהפוך ותביא את זה החוצה. אוקיי, let's look at rare consumables, at common consumables. Jackpot baby. עוד מלא זמן ב-identify. ראית את זה? מה? אברוז, שאלה, מה אני עושה עם הגייט? לשבור את הגייט? איזה גייט? שיש פה. מה יש על הגייט? משהו בצבע אדום, הוא עשוי מאבן, מודוליטי. אל תשברי כלום. טוב. אמרנו, יש פה 5 common consumables, אז שמישהו יגלגל לי 5×8. אני 5×8, אני 5. יאללה, לך על זה. הוא 5×8, קדם. רווח, 5. זה אתה יכול לעשות דרך הסימפל רולר אם אתה רוצה. 14. לא, זה 5-3-1-3-2. אז you find moodmark paint. זה נחמד. שני שלושים זה שני candle of the deep. ואחד bead of refreshment ואחד bead of nourishment. אתה יכול לשים אותי עם שאר הקבוצה כי אני לא יכול לעבור דרך קיר? סיימת לחוסה שם? בסדר. יאללה, בינתיים אוסיף את הכל לתוך הבור. 4 uncommon consumables. גם D8? רגע, אני רוצה לראות כמה יש שם בדיוק. עשיתי את זה לא נכון. אופס, לא משנה, נסדר את זה פעם הבאה. מה? קיבלנו יותר מדי דברים? לא, קיבלנו מעט מדי. מה? אז לא, נסדר את זה עכשיו. כמה זה 6 ועוד 15 זה 21 ועוד 8, 29, אז 4×29. אני צריך למצוא דרך יותר טוב לעשות את זה. 4×29? כן. 29. ככה כאילו?
רגע, אז ערן, את מה שכתבתי עכשיו למחוק? לא, תשאיר. 20-17-9 נד בעד, 20-20 מתוך 29? אתה לא יודע מה זה. כן. לא, זה מתוך רשימה, אין לך מושג מה זה אומר. אבל זה פעמיים 20. אז אם זה יד אחת, אז עכשיו יש לנו את היד השנייה. אתה יודע, אני צריך למצוא דרך טובה לעשות את זה. אוקיי, יש לנו פה 9, שזה... זה השלוש השני, זה אויל אוף סליפרינס. נייס. 10 וזה 19. אז 17 זה second level spell scroll. גלגל קו 81. אבא רוס גלגל. בוא נראה אם זה נותן לך מגילה לדרואידים. שש זה אוגרי. אוגרי? כן. אתה יכול להטיל אוגרי? אני אפילו לא כותב את זה בתוך. אני לא... ואתה יודע מה זה 20? אתה יודע מה זה 20? לא. הוא לא יכול להטיל אוגרי. Give me the scroll, my friend. Give me the scroll. I can spell אוגרי. לא, יואל, זה cleric knowledge domain ו-off of the open sea, אתה לא... זה לא דרוידי? לא. אוקיי, so... לא, אוגרי. רגע, אוגרי? זה cleric. אני בטוח שזה cleric. אוגר בטוח cleric. זה cleric knowledge domain ו-off of the open sea. שני בטל ברס? זה ה-20. אוקיי, רצינו כאלה בשביל ה... פורטבל אול, כן. כן, זה מדהים, פורטבל אול. כן, אבל בסוף קנינו משהו הרבה יותר טוב. הבאבל הזה? כן, הבאבל זה אותו דבר, רק מתחדש. נכון, אני זוכר שאני מצאתי לכם את זה. אוקיי. אז... 32, אז 2 גוף 32. הנה, 10 ו-24. וכולם באים לעזור. ערן. מה יותר כזה? אתם באים לחסר אותי את המלכה? 10-24. בואו נראה מה אבריל הביאה לנו. 10 זה Chime of Opening. אוקיי, נחמד. אוקיי, זה קונסיומבל Chime of Opening? Yes, it is. ו-24 זה קוואלס פדר טוקן. מה זה? אוקיי. אני אגיד. זה מאוד ספיישל תינג. מה-DMG. זה טוקן. של מה? גלגל קוף מר? גלגל קוף מר? זה שישה. יאללה. אלה, קוף מאה. אנחנו בעיקרון רוצים שתוציאי בין 66 ל-90. קיבלתם? It's a tree. ייי! ממני אלף. פדר טוקן טרי. יש לי שאלה לגבי הקרן הזאת שקיבלנו. כן. המינוטרים שמופיעים, הם כאילו בשליטתי אני יכולה להגיד להם מה לעשות? יפ. הם לא חייבים להיות מינוטאורים. לא, הם מינוטאורים, הם מופיעים כמינוטאורים. אה, באמת? כן, זה בהגדרה. אבל כן, בשליטתך כל עוד יש... את מומחית בסימפל וופן, וברברית את מומחית בסימפל וופן. אז יש לך מינימום 7 משרתים פעם בשבוע שאת... אוקיי, אז עברנו עכשיו לשלוש
common permanent item? כן. אוקיי, יאללה, שחר. אכפת לכם שאני אחזיק את ה-chime of opening או שמישהו אחר? שלוש די. אני בינתיים כותב את זה בבור, אחרי זה... שלוש פעמים Q85. 85. 85. 85. רגע. 83. 25, 57. יכולת יותר טוב. מה זה יכול להיות? יש שלוש דברים שונים, זה מעולה. יכולת יותר. שחר, אני לא רוצה להישמע פולני, אבל ציפיתי ממך ליותר. מספר 23 זה עיר הורן אוף יאי. ערן הוא מדבר. מספר 25 זה ארזץ איי. ו-57 רובי אוף דה וור מייג'. זה נחמד. בוא נראה מה זה. זה מאפשר לך להשתמש בנשק בתור פוקוס. מבחינת ה-Uncommons, מישהו גלגל, Q165. אילם? 165. כן. כמה? אחד. אחד. על CR3 שלפתם Rare Magic Item, אתם יודעים כמה זה נדיר? כן, אני יודע. 45. 49. 49, אני יודע, אני מצטער, אני... וואו. 49. 49. בדיוק בול. It's a gem of brightness. זה אייטם מדהים. ו- one rare. ג'ואל, אתה. אוקיי. / rare. 191, אוף זה רחוק. Woodland stuff. Ventilating lungs. What the fuck is good? זה עושה אחיה. מה זה, תחליף ריאות? מה זה ventilating lungs? Kind of, yeah. כנראה אתה יכול לנשום זה מתחת לבית. Turn to the lungs, the lungs, your chest. כן, הם הופיעים, זה נכנס לך לתוך החזה. ואיך אפשר לעצור את הנשימה הזו באמצעות קסם? ואתה מקבל אדוונטג' נגד קלאוד קיל וסטינקינג קלאוד ולחשי נשימה ו... ויותר לך גס טרפוינט. כן, זה אטונמנט. מינלייד נוגעת בזה עם האצבע. This is disgusting. Not a bad haul, actually. No. יואל, תחשוב על זה. רגע, אנחנו מוצאים את הכפפה השנייה בכל הבלגן. כן, הוא אמר, מצאנו אותה. כן, הוא אמר שראית הכפפה. אני צריך, למען האמת אני צריך שנסגור את מה שקורה פה, כי יש כאן דברים שנקרא לטפל בהם כשאני הולך לישון. אז כן, מה אתם עושים עכשיו? מה הכפפה? אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים לעיר. עושים את הכל, נכנסים לפורטובל הול, ומידנייט לוקח אותנו לעיר. לוקחת את מה? ובדרך בפורטובולו הול אני אומר יפה מאוד אבריל, זה היה חשיבה טובה להשתמש. אוקיי, תחשבו אז רגע, אני חייב בכל מקרה למלא דברים. אוקיי, והיום אתם קוראים לי אבריל מלכת הגמדים ואמא מינוטאורים. אוקיי, אני לוקח את המחמאות. מילי, מילי אלה, mother of minotaurs? mother of minotaurs. כן. תקשיב, בשביל המבוך מאוד הגיוני שהמלכה שלו תהיה לקולט שמאמין בה. כן, אני חושב שכשאר הגמדים לא יראו את זה בצורה הטובה שקוראת לעצמה אמא מינוטאורים. אף אחד לא יבין. למה? אם יהיו לה נתינים דוגרדים, הם לא כל כך יתנגדו לזה שהמנהיגה שלהם תהיה אמא מינוטאורים. רגע, שיר בסדר? לא, אילה מדבר. אילה מדבר, אוקיי. שיר is still out of it. הדס רוצה להגיע לפה אחרי שנסיים, בשביל לסגור כמה פינות, אז... אוקיי. אוקיי, יש לי בערך איזה חצי שעה. סבבה. אז עולים למעלה. אנחנו חוזרים לעיר. כן. ז'יפ. אם אנחנו עושים רונה וכל זה שקורה צורך. למוב קרס.
לא עדיף לנסות greater restoration ואז לעשות remove curse? אין גופה. כל הקטע שאומרתם שהרימוב קרס זה בחינם. לא. סקרול הוא לא דמות שאתה תצטרך לקנות מסקרול לבל 3. זהו, או שאנחנו מחכים יום ואני עושה את ה... יש לי את הרימוב קרס. הרימוב קרס זה בחינם, לא? אם אברוס מחליף לחשים. טוב, אז שאברוס יחליף לחשים. ראי, אבל מה, עד אז יום למחרת שיר במשך יום שלם תהיה עוינת? לא, לא ביום שלם. בבוקר אני מחליף לחש ו... רימוב קרס. לא, אבל זה יום שלם, זה למעשה כל הלילה. כל הלילה. כל הלילה, משהו צריך להתעורר, לתת לה מכה, כל פעם לאלף אותה. יש לכם גם מדע יפה בבוקר. אני די בטוח שגם מדע תצליח לגלגל את הקונסייב ל... צריכה לגלגל יותר משתיים. תקשיב, לשיר יש בדיוק אותו בונוס להצלה והיא עושה את מצליחה בלי בעיה את ההצלות האלה, אז גם היא תצליח. רגע, למה היא צריכה להישאר ערה? כדי ששיר לא תחדש לחשים ותתחיל להפציץ את המקום. אז אברי נשארת רק כדי להשאיר את שיר ערה. אתם יודעים שזה נחשב עינוי במקום מסוימים, נכון? בסדר, זה שיר. ושחר, להחזיק אותה ישנה זה ההפך עם מה שאתה רוצה. מטילה לחשים אתה מחביק ערים. כששיר, אבל היא לא בהכרה, היא לא מקבלת benefit, כשהיא unconscious, אני לא חושב שהיא מקבלת short rest או long rest בכל מקרה, לא? רגע, אתם, איך אתם חוזרים מקומה 12 דרך אגב? עולים first elemental לקומה 11 ומשתמשים בשם. זה לא רק קומה 10? בשער... איך אני אקומה? אני חושב ש... ערן, מקומה 10 יש לקומה 1, נכון? נכון, כן. אז בזה. אוקיי, באמת הדרך שלכם די נקייה, אין בעיה. כאילו, אני לא מכיר הרבה יצורים שיראו ארת' אלמנטיאל עובר בין... מופיע מקיר נעלה, עובר בין מקרון ומופיע נעלה בקיר ותגידו, פו, אני אציק לו! כן, ובקומה 10 השער לא עולה לכם שום דבר. לא עולה? אני די רואה את הדראו גארד, רואה את ה... נו, אוקיי, הוא עולה. זה כזה ככה, רואים לך את הארת' אלמנטל ככה עובר ומין את כזה מסתכלת על השני... פאק. שני... על שני דראו ככה עם הלטאות ככה על הקיר וכזה... וכזה... או, תתאם מגן. ובואו נגיד שאתם מספיקים, אתם מגיעים הביתה ומניחים את, ה, את, את כל הדברים שלכם, כולל, כולל דבר בשם שיר, ובזמן שאתם מתארגנים, שיר מתעוררת. לא, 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 ערן, ערן, שיר פליינג דד בכלל, היא כבר חטפה, שיר פליינג דד. אוקיי, שיר פליינג דד. פרספשן! אתה רוצה, אני אזרוק לך את הפרפורמנס של שיר. זה פרפורמנס או דיספשן? זה... זה לא משנה, זה אותו בונוס. דיספשן, אני חושב. זה לא משנה. האמת שאנחנו בכל... ערן, אתה צריך לומר לנו. פלוס 5. כן, אתה צריך לומר לנו כי זה בוויסק. נכון. בסוד. נכון. כן, אז... למען אמת? זה יותר מיינת, השאלה היא, האם מיינת בודקת אותה באופן אישי, בודקת אותה אקטיבית? מיינת שהיא צריכה לשמור על שיר, היא בצורת חתול על החזה שלה. אז היא תשים לב אם החזה נושם בצורה רגועה של מישהו מחוסר הכרה או ישן, או, ואז פליי דד. אז גלגל את ה... גלגל דקסטריטי סייב. דקסטריטי סייב. איפה הסייבס פה? איפה הסייבס פה, באמת? אם תלחץ על הטוקן בצד שמאל יש לך סייב. זהו, הסייב, כן, פשוט אתה יכול לבקש סייב ו... רק זה אמור את הכפתור הימני. אם אני יכול לעשות קונסטיטושן, אם אתה יכול לעשות על היכולת, הוא שואל אותך אם אתה רוצה ability check או saving throw, או שאתה יכול לעשות את זה דרך ההד, שפשוט לבחור מהסייבס.
אוקיי. אתה יודע מה, תעשה זה ביתרון, כי מין את החתולים. אז אתם רואים את מין את יושבת, אנחנו כולם דרך אגב אפריש המצלמה, רואים את מין את יושבת על החזה של שיר כזה. וכלום. בכל מקרה אנחנו, אני חושב, נותנים לשיר, לאמברי להשאיר את שיר ערה בלילה כדי לוודא שלא מחדש את דברים. אז שיר, תקשיבי, שיר, אמברי, תקשיבי. את, המטרה שלך כאן בלילה הזאת, פשוט מהירה אותה, מוודא שהיא רע, שואלת אותה שאלות מתמטיות שכנראה לא תדע לענות לך. כמו כמה זה אחד ועוד אחד. שחר, אתה צריך להיות הרבה יותר יצירתי כדי להחזיק מישהו פעיל מלשאול אותו שאלות. לא, השאלות זאת אומרת שכל ארבע שעות היא פשוט באה ודופקת בשיר מגן. זהו. לא, כל ארבע שעות זה לא הטווח, אתה רוצה שזה יהיה כל 59 דקות. שלא יהיה אפילו שעות. כל 59 דקות, אתה בא תדפוק במגן, תראה שהיא מעולפת וזהו. כן, נן ליטל, ואז אפשר... אוקיי, אז אתם מגיעים לאחוזה שלכם, והיא עדיין seems to be out of it. אתם מנסים לנער אותה? כן. איך אתה מעיר אותה? אני לא, אבריל. אבריל. כן, המלכה, אני מחלק לך פקודות, סטוב, סבבה. טוב שאת תרצי את הכבוד, אני אענה מזה יותר מדי, זה לא יהיה מקצועי. אני רוצה שאבריל תגלגל strength check וששיר תגלגל charisma save. I'm fine with it. את מנערת אותה ונראה שהיא לא מתעוררת. מים. זהו מים, או שאני עושה שוקינג גראס, או כאילו יש לנו דרכים אכזריות, אבל אני לא רוצה לעשות נזק. באמת. ערן, אני מזכיר לך שהקווירקים מזה שישאל הסורסרר זה שלא מבחינים בנשימה כשהיא יושנת, והיא לא מדממת. אז היית צריך להגיד את זה קודם. אני מזכיר לך את זה. היית צריך להגיד לי את זה קודם, כי אכן זה לא משנה, מידע אתה תרגיש בכלום. כן. לא, הסתכלתי חזרה על הדמות, אמרתי, היה לי משהו רלוונטי להתחזות להשמט. כן, אלה. קיירו מסתכל על אבריל, מנסה לנער אותה, הוא פשוט מביא לך דלי מים. שים את זה בדף שלך תחת appearance או background או whatever. אני אראה את זה בשם. אין בעיה, אני אוסיף את זה. במלא סיטואציות שזה רלוונטי. בסדר, שיהיה. זה כל הזמן רלוונטי פשוט. כן, אז כשאתם באים... אני מזכיר לכם, אתם כולכם יודעים ששיר ישנה כמו גופה. זהו, כשאתם באים לבדוק מה קורה איתה, כשאתם באים לנסות להעיר אותה, היא נראית כמו גופה, אבל זה המראה הרגיל שלה. טוב, קצר, קיירו מביא דלי מים לאבריל ואומר, רוצה להיות יצירתית? יאללה. אוקיי, שופכת עליה דלי מים. היא עכשיו נראית כמו גופה רטובה. אני חשבתי לשים את הראש שלה קצת מתחת למים ואז להעלות אותה חזרה, ככה כשבן אדם מפסיק לנשום. אתה רוצה שתהיה גופה באמת? שחר, כמה אתה רוצה להתקרב לכיוון האיבל? כן, זה כאילו... פיין, פיין. טוב. אברוס, אני לא מניח שיש לך איזשהו אנטי מג'יק פילד שפועל 8 שעות. ואתה חושב שיש לי גם את הכוח לעשות את זה עכשיו, אחרי כל הקרב הזה. נכון, אתה קוסם. קוסם פשוט. קוסם פשוט. אני חושב שהוא העליב אותך עכשיו. חצי מהקרב אני חסכתי לך, ואני קוסם פשוט. אבל יש לך משהו להציע כאילו? יש לי מישהו סוגסטיה. אני חושב שצופה ומקשיבה דרך מלודי דרך אגב, ערן. עוד בכלל. כי זה פמיליה. או, זה יוצר מצב מעניין. תמשיך, כן. פעם
ברמה עקרונית, אני יכול פשוט לנסות עליה את הרסטוריישן, מה שרצינו, את הגרייט רסטוריישן ולראות אם זה עובד, אבל זה יעלה לנו יעלום בשווי מהזהב. זה יקר. זה כלום. כן, זה די יקר. היי, היעלום היחיד שיש לי... מצד שני להחזיק אותה, זה יכול לעלות לנו הרבה משאבים היום, אז כאילו... יש לך יעלום ששווה 100 זהב? בוא, צריך להסתכל רגע בפורטבול אול. אבל בטוח יש לנו. דבר ראשון, אני מזכיר לך שמידנייט הביאה לך חומרים לגרייטר רסטוריישן. אוקיי, כי רשמתי יעלום שווה 300 זהב. דבר שני... אני בדיוק מוסיף את הזהב עכשיו לפורטה דלול בטרלו, סיימתי לסיף את האייטרים, אני עכשיו מקליד את הזהב. יואל! תגיד, מידנייט תביא לי יהלום ששווה 300 זהב או 100 זהב? כי רשום לי שיש לי יהלום ששווה 300 זהב. היא הביאה לך אבקת יהלומים בשווי 300 זהב. אז אני יכול לדלל את זה. אוקיי, אז אני מדלל פשוט 100, מדלל את זה לשווי של 100 מטבע זהב ואני מטיל גרייטר רסטוריישן. כאילו יש לי שיטה נוראית איך אפשר לעשות את זה? יש לי שיטה נוראית איך להחזיק אותה מחר בבוקר. לא משנה, זה כבר נעשה. זה אחלה של שיטה, אבל... אני שואל את זה לפני שאתה עושה את זה כי זה משהו שהיה עולה לעבור. אוקיי, מה, קיירו פותח בדיוק את הספר? אוקיי, אם אנחנו לוקחים שעה, אני יכול לעשות attunement ל-Rod of Leadership. אוקיי. ואז שיר, גם אם אני רע, אני עושה לזה override כי אני הקפטן שלה. תזרוק רגע את החפץ הזה לצ'אט? אני אזרוק רגע. הקפטן המרושע שלה. אבא רוס, אתה מודע לזה שאם סקול נמצא פה בפונדק אנחנו יכולים להפוך אותה לג'נטל ריפוז עד שנחליט להחזיר אותה, כאילו? אתה משתמש עליה... זה ג'נטל ריפוזר, יואל. אז אתה משתמש עליה עם הרוד אוברלושים? אני לא אמרתי שאני משתמש, אמרתי שאני מציע. עדיין לא זה. ביקשו שאני אשלח את זה. אוקיי. זה אומר אבל שהיא תראה רק בך בתור חבר, לא בתור שאר החברים שלך. כן, אבל אם אני התומך כאילו בכם, אז אתה יודע, אני הקפטן כאילו, אז היא תעשה מה שאני קורנית אגיד לה. אני בעד, זה יכול להיות ניסוי מעניין. אני מציע Lesser Restoration, אחרי Lesser Restoration, Greater Restoration, ואם זה לא עבור, רימוב קרס. אתם רואים פשוט לטפל בזה וזהו? כן. אני מציע את הרוד אוף רידר, שבוא לראות מה יקרה. לא, אז סבבה. לא, אז Lesser Restoration, שחר? כן, אבל אני רוצה את זה שלי. לא. יצאו, תשתמש בלסר. פיין. לסר, אם זה לא עובד צריך רימוב קרס, אם זה לא עובד גרייטר רסטוריישן, כאילו... You guys are no fun! No, I'm no fun בכלל. פיין. ויש סיבה למה אני מחזיק את הדבר הזה, כי זה שאף אחד לא יחזיק את הדבר הזה. אז אתה מטיל על לסר רסטוריישן. כן. איך זה נראה? הסיבה שאבל רוס מחזיק את הדבר הזה זה שבשנייה שתראו שד הוא מטיל על מידה. איך זה נראה? ככה, אז קיירו מדפדף כמה דפים אחורה כי זה קסם יותר חלש מהקסם שהוא חושב לעשות בהתחלה. הוא עובר עם האצבע על הקסם, הוא מזיז את הידיים מעל שיר באיזה תנועות מוזרות, מצייר מעליה רונות מסולסלות באוויר, ובסופו של דבר הוא פשוט מעביר את היד כאילו בזמן שהוא ממשיך למלמל, הוא מעביר את היד מעל הגוף של שיר כזה ככה. איפה מלודי? מלודי עדיין יושבת על שיר, אז אני מתאים, אבל שיר לא מזהה את הלחש. אז אתה ככה מעביר את העיניים שלך, זה טאץ' שאתה צריך לגעת בה, אז אתה ככה, אתה קורא, אוסף את האנרגיות, ואז פשוט נוגע בה, אתה רואה את הלב הקטן שלה עומד על השולחן ליד כזה, ואז יש כזה מין כזה הבזק של אור, ושום דבר לא משתנה.
כן, ברור, זה היה ברור שזה לא יעבוד, זה blinded, deafened, paralyzed or poisoned, זה לא אף אחד מאלה. אני דוקר את מלודי. גלגל עתק על מלודי? מסתכלת על מלודי, מסתכלת על שיר, מסתכלת על מלודי, I don't like it. אוקיי. That came from nowhere. God damn it, אני לא מסוגל לפגוע בשיט. איך מלודי מגיבה לזה? מלודי בורחת. אז אתה מנסה ככה, והיא פשוט ככה קופצת באוויר, וככה אתה רואה אותה מתעופפת לנוח על הראש קריש העצום, פחות או 15 פיט בגובה. מסתכלת 15 פיט בגובה, מסתכלת על שיר, מחוץ לחלון. כן, לברוח זה מחוץ לחלון. מסתכלת על מלודי על ה... קורה רגע, not far enough. ערד, לברוח זה מחוץ לחלון, זה משיב שיש לה תעופה. אוקיי, מה שאלה אומר על מלודי יותר נכון ממה שאני אומר, אז פשוט מחוץ לחלון, חוץ מזה אתה מביס לסבך. אוקיי, אז כזה, and stay out. אוקיי, סוגרים את החלון. אתה משום מה יטלת על עצמך. טוב, אז remove curse או greater restoration? אמרנו remove curse השני. אלון אתה במיוט. אין לי remove curse, יש לי אותו רק מחר. אנחנו לא רוצים לשלם לסקול כי זה יותר יקר. כמה זה עולה? כמה הוא ירצה על זה? 2000 זה לחש מעוצמה שלישית. עלק 2000! הוא חי בסרט. לא, זה לא 2000, אני שמתי 500 על משהו רמה חמישית. אז רגע, מה? כמה זה ספל סרוויס רמה שלישית? ספל קאסטינג סרוויסס לגרייטר רסטוריישן? לא, לרימוב קרס. לרימוב קרס זה 90 ג'י פי. 90 ג'י פי? זה עדיין יותר זמן. כבר אפשר לשלם 100 ג'י פי ולעשות את הקסם שלי. לא, אבל אני היה לנו יותר קשה מה... ואני מאמין שזה קרס, וקרס זה משהו אחר. זה לחש שאתה משתמש לתקן מה. טוב, יאללה, משלמים לסקרול 90 ג'י פי. סקרול תקן אותה. אני יודע שאתה רוצה לתקן עד הסוף. ברוקן, סקרול. סקרול פותח את הספר, מסתכל על הלחש ומדופק לה מחבט בראש. כמה אנחנו יכולנו לעשות את זה? הבעיה היא שאת לא עושה את זה עם אנרגיות קודשות, זה מחוות מקודשת. אתם קוראים לסקרול והוא יורד למטה, הוא עושה את כל ה... הוא עושה יותר הוא-הה ממה שהוא באמת צריך, ככה מנפנף הכנפיים וממלמל מילים וכמה שפות וכמה אינטונציות שונות, עושה אוגה בוגה, ואז פשוט ככה נוגע במצח שלה עם הקצה של האצבע שלו, ואנחנו עושים רגע באותו פריים קאט לבחוץ למלודי אפה ככה מחוץ לחלון, כנראה לבניין השני, שם היא ככה מחפשת בזמן ששיר מקרינה את התודעה שלה אליה, וככה שומעים אותו ככה בסוג של בוויס אובר וממלמלת, אני צריכה לחזור אליהם, אני צריכה לתכנין את זה טוב טוב, הם תפסו אותי, ואז ככה תוך כדי זה מתחיל להיעלם ו... נשאר שקט קטן של אחרי רעש מאוד חזק, ואז מין כזה what was I doing? והיא חוזרת לגוף שלה, ואיך היא מתעוררת? כאילו השאלה היא עדיין רואה בהם אויבים? Removed condition. אוקיי. שיר כזה שוכבת לה בשקט ואומרת לעצמה, והיא כזה חושבת לעצמה בראש, אם היו לי עוד 3 שעות, הייתי כבר בורחת להם, אבל עכשיו אני כבר לא רוצה, אבל אם אני אגיד משהו, הם ירביצו לי. אוקיי, היא משתלטת על מלודי, עפה דרך לחדר של סקרול בראש המגדל, מוצאת עט ודף נייר וכותבת בגלל שזה עטלף בצורה לא 100% ברורה. תודה שהפסקתם את זה. אני רוצה להגיד משהו. כן, כזה כאלה.
תסיים, אבל אני אגיד משהו, כי אבורוס, כאילו, זה... כן ננסה אחר כך ליצור קשר עם שיר במסר. זה, שיר, מה קורה? המסג' אני מניח מכוון לגוף של שיר. נכון. והיא לא שמעת אותו. נכון. אז אנחנו רואים ככה, אנחנו רואים את מלודי בקומה העליונה ככה עם מחזיקה אוקורדלי כזה נוצר כזה. תודה שהפסקתם את מה שהיה עליי וכזה. בוא נראה אם היא מזהה את הלחש בכלל, ארכן, לא, אין סיכוי שתזהה, לא משנה. ובלודי כזה, פשוט עפה בין המדרגות, היא לא יורדת לקומה למטה, היא זורקת את הדף, ופשוט עפה חזרה. זורקת את הדף לאן? במדרגות למטה, לקומה התחתונה, איפה שהם נמצאים. ועפה חזרה למטה. אז אתם רואים כזה דף. נוחת על הרצפה. לך לקח. אוקיי, ומכתב משיר. תודה שהפסקת. Thank you for stop hitting me. אנחנו תמיד יכולים לעצור אותה. יש לי קאנטר ספל אם היא תנסה לעשות. בואו. קיירו מסתכל על שיר קשורה. אתה בטוח? אבל היה שקט עד עכשיו. טוב, בסדר, בסדר. לא משנה, אתה לא היית רוצה להיות קשור, אנחנו לא יכולים להיות קשור. כן, זו הייתה בדיחה, זו הייתה בדיחה. וקיירו משחרר אותה, לוקח סכין וחותך את החבלים. אבורוס בא, מוביל בירה, כזה, תראה. אני מוריד את ה-90. אאוץ'. אבריל, תודה רבה. כן, ושיר כזה מביאה לאבריל חיבוק, אומרת לה, תודה רבה. ואחרי מפלת הראש לקיירו. זהו, ממה ששיר זוכרת, היא תלפרטה לתוך המערה כדי ללחם בבוס, וברגע שהיא רק ניסתה לגרום לו נזק, הראייה שלה, כל המוח שלה התמלא בדם וזעם, ופשוט ברצון להרוג כל דבר שזז. היא זוכרת את כל מה שקרה לה, אבל כן, כן. אז היא כזה, יש לה שחרר אותה עם הבעיה חיוב קלנרי, ואומרת לה, תודה רבה. מזל שלא חיכיתם עוד 3 שעות. זה, מה ששיר חוותה זה כנראה הדבר הכי קרוב שהיא יכולה לייחס איכשהו לבליינד רייג'. אבריל יכולה להבין. קיירו. זה לא נחמד לגנוב ממישהי את התכשיטים שלה ואת החפצים שלה. זה גם לא נחמד ממישהי לתקוף את החברים שלה, אני אומר ואני מחזיר לה את החפצים. אז תעשה כמו שאבריל עשתה. יצא אותי בהכרה. בלי להתחזר אליי. רק את מה שצריך. אתה רואה את מינד שעדיין יושבת לך לחזק? אוקיי. שזה פשוט מצחיק, אבל... ודרך אגב, אני צריך לציין שכשקיירו לוקח את החרב הקצרה, השחורה משחור עם איתורים בולטים ואחדים, הדבר הזה גורם לו לרצות להקיא. לקחי את הדבר הזה. כן, אתה לא... ושפשוט מוזיאה את מידנייט על החזה שלה, מרימה אותה כזה והעורף, לא תוקפים את מלודי. מובן... מינד כזה אסור לא פגעתי. ואגב כששיר לקחת את החרב הזאת חזרה זה כלום. אוקיי, פיין, מיין. אוקיי, טוב שיר, שמחים שהכל בסדר, קחי בירה, אנחנו נחים היום פה. אבריל, עבודה נהדר. אני לא חושבת שבירה זה רעיון טוב עכשיו. כן, אברוס, היא רק חזרה להכרה שלה. אני הולך ללמוד, בהצלחה. ואברוס, יש לנו רשימה מסודרת של all the shit we found? כן, זה בטרלו בתוך הבור, אני צריך לסדר את הדברים הקודמים לעשות לפי קטגוריות, אבל בינתיים הוספתי בסוף את הדברים החדשים. תשלח לי לינק מתישהו. יש לך גישה לכולם? לא, אין לי גישה לטרלו, כי אין לי מושג אפילו איך לפתוח את זה. אני לא זוכר. הנה, שלחתי לך לינק ישירות לבג אוף אול, לאחור. מצוין.
אלון פה, אלה פה, עידן פה. Why can't I found sign up? כתוב שאתה גם פה. תראה לו. אוקיי. אני לא יודע אם להתחיל להכין מחר את הזה או לא. אם אנחנו חוזרים לשם כדאי. כנראה. מה אני אוריד? אני אוריד את הייסט. דרך אגב, דרך נפלאה להשאיר משוער הרבה זמן, אבל היא טיפה אכזרית, זה עם מים על הפרצוף. אני לא באמת חשבתי שאם קיירו היה מיישם את הרעיון הראשון שלו, שפשוט להטביע אותה במים, that would have worked. זאת אומרת, באיזשהו שלב היא פשוט לא יכולה להחזיק את זה יותר. כן. אבל מישהו יצטרך לעמוד ומשמע שלא תדע. ווטרבורדינג זה כלי מאוד מאוד יעיל, אבל מאוד מרושק. גם אם נניח שהיא, בלי להראות שהיא חיה, תשים לב ותעצור את הנשימה, עדיין, she can hold like a minute or two. בשביל מסוימת יתחיל לפרפר. יכולה להחזיק הרבה זמן למעלה, יכולה להחזיק את הנשימה 5 דקות, אבל כן. לא נדע מתי היא מחזיקה ומתי... זה נכון. אתה תדע כשאתה מתחיל לשמוע בלו... כן, אבל אתה לא יודע אם זה בלו, כי זה או כי היא פשוט טובעת. זה לא משנה, זה אומר שבהכרה ואפשר להוציא אותה. לא, אתה לא חייב להיות בהכרה בשביל לטבוע. אתה חייב להיות בהכרה כדי לנשום. אני אשאל אתכם ככה, למי פה בבקשה של אחד יש את הניסיון אמיתי בעולם אמיתי של עינוי אנשים? אוקיי, next topic. אוקיי, אז מה דעתך מלומדת בנושא? עדיף bad cop, good cop, שאחד... מישהי לא נותנת לך לישון בלילה, ואז השוטר המשטרתי, שוטר משטרה צבאית מגיע, בבוקר הוא מתחיל לשאול אותך שאלות. בערב שהוא רואה את השוטרת מגיעה להפריע לו לישון בלילה, הוא יתחיל לדבר, אל תדאג. ולא לשכוח... להשתמש בשיטת road of the leadership וזהו. ולא לשכוח Norwegian death metal. לגמרי. טוב, בסדר גמור, מעולה. אני לא יודע, אני אוהב לישון עם המוזיקה הזו. כן, למרות אני חשבתי על זה, כל מה שאני רואה את הסצנה הזאת בסרטים כזה של I can't like that music, I don't know if I want to sleep to it, but it's okay. בכל מקרה שיר, אני מקווה שהניסיון הזה לימד אותך לא להיות כזאת פזיזה בקרב. לפחות הבנו לך. זה שאיבדתי את סלופ, קיירו, אתה רוצה עכשיו להעליב אותי אחרי שאיבדתי חבר? לזרוק למלך הפצעים. תן לו הקורבן כאן. שחר, שנייה. אני מבינה שאיבדת את החבר הטרול סלש נום שלך, אבל אבריל השיגה 8 מינוטאורים חברים חדשים. זה מינימום. זה לא מחליף חבר שאיבדת. זה מינוס, לא, זה מינימום. אני זוכרת את המקסימום 15. אוקיי, אוקיי, מה שיר, את הכרת אותו בדיוק לכמה? חצי שעה. קיירו, קצת אמפתיה, באמת. כן, קיירו, זה לא משנה כמה זמן אתה מכיר. אם יש לך חברים חדשים סלש חיות מחמד ואתה רוצה לדאוג שהם יהיו בטוחים, זה חשוב. אוקיי, אני אלך מכאן. מהנה. לכם, מהנה. אתה כזה מיובר. כן. קארו ילך ויעשה סיבוב בעיר. אוקיי, כבר די מאוחר. זה לפעמים נראה, אברי, לפעמים זה נראה לי כי אין לו ערך לחיים. בתור אחת שלוקחת חיים, אני מבינה את הערך של חיים, באמת, אני לא מבינה אותו. אני שמחה שהיית שם בשביל לעצור אותי כמו שצריך. תמיד כאן להרבין לך. כמעט חברתי את ההבטחה שלי. ההבטחה? זה לא קל לפגוע בך, אבל קל לרצות... לא קל לפגוע בך, אבל קל לרצות להרביץ לך. כן, לא זוכרת שעברתי שאני אף פעם לא ארוג את החברים שלי. אני לא זוכרת, אבל טוב לדעת שעברת את זה. שירי האנטי של מידנייט.
שיר יודעת מה זה חברים. איך אתה מסביר שיר האנטי של מינה? אני רוצה להבין את זה. שיר אף פעם לא תהרוג את החברים שלה. לא, שיר הבטיחה שהיא לא תהרוג אף פעם את החברים שלה. מינה גם הבטיחה את זה. ויטה הראתה נכונות למכור את החברים שלה. זה הכל. היא לא הבטיחה. פחות או יותר הבטיחה לפגוע בחברים שלה. אם זה ישתלם. יש הבדל. יש הבדל בהבטחה להראות נכונות. אוקיי. טוב. קיצר, קיירו, אתה רוצה לעשות את הסצנה שלך? נכון, שחר, תעשה את הסצנה שלך. אוקיי. להיות או לא להיות, זו השאלה. התכוונתי, אתה רוצה את הדמות שלך, כאילו, התכננת להחליף בקרוב, לא? כן. אנחנו בעיר, אז כאילו, בגלל זה אני כזה. אתה רוצה הדמות שלי מכירה את הדמות שלך, אתה רוצה שאני אשלח לו סנדינג? שמע, מה שאני חשבתי שהולך לקרות, בבוקר כנראה יקרו שני הדברים ביחד. גם הדמות השנייה שלי תגיע, כנראה. וגם הדמות הזאת היא תעזור. זה לפחות התכנון שלי. יכול להיות שזה יקרה, יכול להיות שלא. תעביר אותה לילה. אוקיי, אז... קיירו בשלב מסוים חוזר מהסיבוב שלו והולך לישון. אברוס הולך לישון אחרי שהוא עושה את הכיפה. הוא מטיל כיפה בתוך חדר שלו? כן. אוקיי. זהו, המקום הפך אותו לפרנואידי. אתה יודע, רק להיות כזה אקסטרה בטוח ששיר לא תבוא ותתפק. אברוס הוא מהאנשים שחזרו מהמלחמה והם ישנים כזה בארון או מתחת המיטה. אתה מגיע, אתה רואה את המיטה מלאה קריות בעצם? כן. ואתה בא לזכור, הוא בעצם מתחת המיטה. אברוס עם PTSD. כל דמות הפתקנית אני מאמין שתהיה... באיזשהו שלב עם PTSD. כן. תשלימו לו רס. כן, כמעט התרחץ שם מכמות הדם שכאילו שפכנו עם היצורים וזה. את מידנייט אתם תמצאו ישנה על הכרית של אבריל, ואבריל ליד הכרית לא מבינה למה משהו מפריע לה על הכרית בצורה חתוכה. כן, זה כזה, אברי כזה, וכשפה מינה תפסת 80% מהקרית. מי ראשון בבוקר? אברוס לומד כאילו בלילה. כן, זה כזה, עזבו אותי, אני הולך לישון, קם בארבע בבוקר, מתחיל ללמוד. כן. שיר תמיד לוקחת אקסטרה שעה, זה לא שיר. מידנייט יהיה הייצור האחרון שיקום בבוקר אם לא מהירים אותו. אז נראה לי אולי באמת אבריל עושה להתעמלות בוקר או משהו, לא? כן, אז ריצה קטילה כזה. אבריל מתעוררת, פותחת את מידנייט. תראו איזה הבדלים רציניים בין איך דמויות מתכוננות ושומרות על כושר. אחת יצאת לריצה, השנייה יושנת אקסטרה שעה. יש לי פיצ'ר שנקרא The Art of Laziness. אני צריך לעקוב אחרי זה. אחרת אתה מאבד את זה. אז כשאבריל חוזרת ומסיימת להתארגן ואולי גם מכינה לעצמה איזה ארוחת בוקר קטנה, היא שומעת מין כזה טיק מחוץ לחלון. אוקיי, מסתכלת, אני רואה שם משהו? יש מה שנראה כמו מה שנראית כמו ציפור קטנה, אבל היא אוריגמי, היא עשויה מנייר וכתורת רק עם הציפורניים קטנות שלה ונסות ככה לתפוס בקצה של החלון וכזה על החלון. אוח השטיות של קוסמים, אני הולכת לפתח את החלון. לפתח את החלון והיא כזה סוג של כזה מטפסת, נעמדת, מסתכלת עליך לשנייה ופשוט עפה ועוקפת אותך ועולה למעלה. את רואה את מידנייט מסתכלת על הציפור וכזה עושה 1, 2, 3, 4 ואת רואה את הציפורניים נתפסות על הכרית 5 לא, זה קורה למטה כשאבריל ידע למטה.
השוט הבא שאנחנו רואים זה שוט של דלת עם קצת אור בחוץ, ורואים ככה משהו נכנס מתחת לדלת, ואז זה יוצא החוצה, והדבר הבא שאנחנו רואים זה את הפרצוף של קיירו על הקרית, ואז גוש של נייר פשוט. אני מתחיל לפתוח את הדבר הזה. זה פשוט משהו נוחת לך על הפרצוף, אז זה כזה, ואז אתה רואה מה זה, אתה מתחיל ככה לפתוח את האוריגמי, וכתוב שם, החלטנו לעזוב, החלטנו שאנחנו יודעים לאן אנחנו רוצות להגיע. דבר ראשון זה כמה שיותר רחוק ממצולות, ודבר השני זה למקום שבו אולי אפשר יהיה להמשיך את ההשכלה שלנו. קיבלנו ברכה ותרומה מכוח אפור, ואנחנו עוזבות לקנדל קיפ בהמשך היום. אתה מוזמן להגיד שלום. וחתום למטה אלימות ומערבולת. וזה נראה כאילו השמות האלה כתובים ב... יד קצת יותר הססנית מה ששאר המכתב. הבנתי. אוקיי. זה לא היה כתוב איפה הם אבל כרגע, נכון או שכן? לא היה כתוב איפה הם כרגע, אבל אתה יודע שהם הלכו, הבאת אותם לכוח אפור. אוקיי. בסדר גמור, אני חושב ש... קרקום, הוא יתארגן, יארגן את הדברים. הוא ירד לקומה הראשונה. הוא רואה שם מישהו? אבריל שם אני מניח? כן, ואברוס באיזשהו פינה כזה, אתה רואה אותו עם ספר, עם שתי, איזה ארבעה ספרים כזה, מסתכל. אתה רואה את שיר ישנה על השולחן שם? ליד בצל ארוחת בוקר? פשוט. אוקיי, קרו בא, מסתכל, אומר, אני אחזור קצת יותר מאוחר, יש משהו מסוים שאני צריך לבדוק. אומר, והוא פשוט יוצא, הוא לוקח את המטאטא והוא מתחיל לעוף לכיוון בעצם שהוא יודע שהם נמצאות. המיקום האחרון בעצם שהוא יודע שהוא שם אותם. שנייה אחת. עשיתי לסיים עוד משהו אחד. נו. מי מחזיק את הכפפות בסוף? אני חושב שמידנייט מחזיקה את הכפפות, לא? כן? כן. אז שמתי לך אותם באינבנטורי. למה? יכול להיות בראש האקוויפמנט שלך. סליחה, לא התכוונתי שזה יהיה ככה. האם עוד מישהו רוצה לעשות משהו עכשיו בבוקר של היום הזה? לא, אברוס יישאר ויחכה ללמוד בעצם. לא. אז התמונה הבאה אנחנו רואים את קיירו מרחף מעל העיר ונוחת לפני הכניסה לבלקסטאף טאוור. כי הוא יודע שזה no fly zone. ונכנס נימה, די נותנים לך כניסה חופשית, אין לך שום התנגדות. כשאתה נכנס לתוך המגדל עצמו, אתה בדיוק, אתה שומע קצת המולה מעבר לאחד הדלתות, יש פה כמה דלתות מסביב, וקצת למעלה. ומה אתה עושה כשאתה שם, אתה מגיע?
כשאני מגיע אני פונה למי שאני רואה שם שהוא עובד כנראה בתור פקיד, ואני שואל אם הוא יודע איפה אלימות או מערבולת נמצאות כרגע. אלימות ומערבולת, השדות החדשות. כן. אני חושב שמדי מתארגנות שם למעלה במבואה. תודה לך, אני ממשיך לכיוון המבואה. אתה עולה למעלה, זה סוג של ברייקרום כזה, יש פה כיסאות ועציצים ושולחנות, מקום בעיקר לנוח, ואתה רואה בפינה על אחת הספות, על כמה ספות וקורסאות ושולחן, אלימות מערבולת, פחות או יותר אורזות תיקים לטיול ארוך. אוקיי, אני מתחיל להתקרב אליהם, תוך כדי שאני שואל את עצמי איך אני הולך לעשות את זה. רן? כן. אתה יכול לשלוח לי את התיאור של מערבולת ואלימות? התיאור שלהם? כן, אני לא זוכר איך הם נראות. כאילו, אני רוצה לדמיין, אז קשה לי יותר לדמיין את הסייה שאני לא זוכר איך הם נראות. אוקיי. Let's see. The Horned Sisters. הם נראות כמו זדות באדומות עם גוון אדום יחסית דהוי ובגלימות קוסמים סגולות. אוקיי, אז כאילו אתקרב אליהם ואגיד שלום, אני יודע שזה יכול להיראות קצת מוזר, אני יודע שאני לא נראה כמו שנראיתי כשהכרתן אותי, אבל היי, אני קיירו. כשאתה מתקרב הן עוצרות לרגע מסתכלות עליך וכזה מבט של who's this weird guy and what does he want, ואז אתה אומר שאתה קיירו ושניהן מסתכלות אחת לשנייה ומסתכלות עליך, תוכיח. ערן, אני לא זוכר, האם באותו שלב שהכרתי אותן עדיין היה לי את עוקץ? כן, כן. כן. אוקיי, קיירו חושב לרגע. אוקיי, אני יודע שאתן הייתן במבוך של המד מייג', שאתן עבדתן אצל אליסטר ואתן לא רציתן להיות שם. אוקיי, אבל כל תלמיד במגדל פה פחות או יודע זה עכשיו. אוקיי, האם קודם כל אחד יודע שאחד התלמידים שם תקף אתכם ואנחנו צלנו אתכם, או שזה גם ידע שהוא כללי לכולם? זה לא בהכרח ידע שהוא כללי לכולם. קיירו? באמת? כן, זה קצת קשה להסביר, זה... בעוד שמערבולת נראית כזה קצת... סקרנית ואולי קצת דואגת, אלימות ככה מחייכת חיוך מראה כזה כזה סנארקי ואומרת מה קרה לך בן אדם? Well, את יודעת, החיים לפעמים מובילים אותנו לכל מיני מקומות שונים, אתם יודעות. אני לא מגביל את עצמי לדבר כזה או דבר אחר, ואני לא מאמין שבהכרח המקום שהגעת ממנו זה המקום שאליו אתה צריך להיות. כשאתה אומר את זה, שניהן ככה מסתכלות לכיוון התיקים שלהם ו... Yeah, we get that. אז באת להגיד לנו שלום? כן, רציתי לראות איך אתן מסתדרות. אני יודע ש... אני מקווה שאתן מגיעות לאן שרציתן להגיע. מערבולת ככה אומרת, כן, גם אני מקווה. הבנו ש... אם אפשר ללמוד אצל אחד השפים הוותיקים והמנוסים ביותר, אז הספרייה העתיקה ביותר בממלכה, זה כנראה המקום הטוב הבא. היא מרימה משהו שנראה כמו ספר ישן וקצת מאופש עם המון המון פתקים בולטים ממנו, וככה מסתכלת, לקחת אותו, מרימה אותו. אמרו לו שאנחנו צריכים דבר כזה כדי להיכנס. האם אני מזהה מה זה הדבר הזה? או שזה סתם ספר, כאילו.
זה נראה כמו ספר, שאלה אם אתה... אני בוחן את הספר הזה, אני כאילו, אפשר? כן, בטח, אני נותן לך את הספר. אני מסתכל על הספר הזה, האם הוא נראה מיוחד, יש לו כותרת מעניינת או שהוא... שנייה. תמשיכי לבכות, אתה יוצא מפה. יואל, מיוט, מיוט. כשאתה לוקח את זה ומסתכל על הכיתוב, דבר ראשון, אין... זה פשוט נראה כמו ספר כרוך באור פשוט, ואתה פותח את זה, כתוב שם בכתב מאוד מאוד חד ותזזיתי, The Wicked Articles of Polycor, ואתה רואה שבאמת הספר הוא כמה דפים מאוד מאוד עבים וקשיחים, וחלקם נראה כאילו קצת נדבקו אחד לשני, וכשאתה קצת מעלעל בו אתה רואה שהוא בעיקר מדבר על באמת על דרכים לענות ולהתעלל באנשים עם קסם, על סוג של mad rantings של מישהו שכנראה יותר מן אנשים עלו לו לעצבים בלי שום סיבה שהוא מסוגל להכין, ובעילול יותר בפנים אתה מזהה משהו שנראה כמו locate creature ו-fire shield ו-wall of fire. אוקיי, אז יש שם, הבנתי, כל מיני קסמים כאלה ואחרים לצורך העניין. אוקיי, זה, אני סוגר את הספר מחזר, זה נראה כמו ספר מטריד ביותר? כן, ויירה אמרה שאם אנחנו צריכים לקחת משהו לקנדל קיפ, אז לתת להם משהו שעדיף שהם ישמרו? משהו כזה? הבנתי. האמת היא שאני יכול להבין אתכם, אני באופן אישי חושב גם שאני כבר... אתם יודעות איך זה שאתה עושה משהו כבר הרבה זמן עד שאתה כבר שוכח למה אתה בכלל עושה את זה? כן, סוג של... תזכיר לנו בדרך, אולי מאוחר את מתישהו בעתיד נספר לך על הפתקאות שלנו לפני דואר מקור. או, זה נשמע מעניין. לא יש יותר מטריד מה שמעניין. הבנתי. אתם... אני אשמח לבקש מכן טובה קטנה אם אתן הולכות לקנדל קיפ. אם זה משהו שאתם יכולות לעשות, בכיף. תראו, באופן עקרוני אני עדיין צריך להודיע לחברים שלי, אני צריך למצוא מתישהו זמן להגיד להם את זה, אבל... אני באופן אישי, אני חושב שאני כבר סיימתי עם המבוך, אני השגתי את מה שאני רציתי משם, אני... אולי הגיע הזמן שאני אתן קצת משהו בחזרה. זהו? סיימת? אני חושב שכן. באופן עקרוני... מה עם כל ההצהרות? מה עם כל ה... כוח שחיפשנו? אתה... כוח זה נחמד, אבל אני כבר לא חושב שאני צריך את זה. אני כבר לא במצב שאנשים מסתכלים עליי ואני לא מצליח להשתלב. אני לא מגיע למצב שאני מרגיש שאני צריך להוכיח משהו למישהו אחר. האמת היא ש... לא יודע, הרבה פעמים אני מרגיש שבאופן עקרוני אני כן עוזר לחברים שלי שם כשאני יכול, אבל אני מרגיש שהם באופן עקרוני יכולים להסתדר שם גם בלעדיי. זה לא שאני עושה זה איזשהו משהו מסוים שהם לא יכולים. גם די קשה להסתדר איתם, כמה שאני... את יודעת, אתן יודעות, זה לא ש... איך אני אגיד לכן? אני... עם כמה שאנחנו נלחמים ביחד, אני אף פעם לא הצלחתי יותר מדי להתחבר אליהם. לא... לא חושב שהמקום שלי שם. אבל... ובכל מקרה יש לי גם עניינים אחרים שאני צריך לעשות ולסגור. אז...
מה שכן הייתי רוצה לבקש, אם אתם הולכות לשם, אני מניח שיש שם מקום עם הרבה מאוד ידע. ואני חושב שיש לי עדיין בעבר דברים מסוימים לא סגורים. אני שיניתי כבר די הרבה מהדברים שאני רציתי. אני שיניתי את הגזע שלי, אני שיניתי את המקצוע שלי, אני אומר, ואני עושה טאק ומידנייט החתולה פשוט, מידנייט. ומילה החתולה שלי פשוט מופיע ככה על הכתף ואני מלטף אותה. אני עושה שינוי בדברים. כזה, אתה רואה שהאלימות ככה קצת מופתעת, לא מזה שהיא פתאום הופיעה, אלא ממה הושם שהופיעה? ובאלך, יש שינוי רענן? אני גם חושב, היא קצת מריחה יותר טוב. זה בהחלט, מה שזה לא היה, לא ריחות שאנחנו רוצות לזכור. כן, ועם זאת אני עדיין חושב שהעניין שלי איתם לא סגור. מתישהו אני עדיין רוצה להגיע ולהחזיר את החוב שאני חייב לו. ולכן, אם אתם מגיעות לספרייה ואתן לומדות שם קצת יותר על היקום שמעבר, אתם יודעות, על המישור של הביס. אני אשמח לדעת כל מה שאני צריך. אני יודע בערך איפה המטרה שאני מחפש. אני יודע בערך מה החוזקות והחולשות, אבל אני עדיין לא יודע איפה הוא בדיוק, וכל ידע נוסף תמיד יכול לעזור. אז מה אתה הולך לעשות עכשיו? אני חושב שאני אולי אשתקע כאן, קנה איזושהי אחוזה עם הכסף שחסכתי, אולי ננסה לעשות כאן איזשהו שינוי, ועדיין אני אכין את עצמי לקראת האתגר שיהיה לי. אבל אני אשמח אם תקפצו לביקור מתישהו כשתוכלו. אני יודע שאתן רק מתחילות, אבל נראה כמה אפשר במסגרת הלימודים. אני בטוח שאפשר למצוא זמן. בכל מקרה, אז שיהיה לכן הרבה בהצלחה. תודה. אני בטוח שאתה תצליחו. לפני שאתה הולך, ככה מסתכלת אחת על השנייה ואתה רואה סוג של הנהון קטן עובר ביניהם, ואז מערבולת מסתכלת לכיוונך ופשוט מושיטה לך את היד ללחיצה ואומרת, נעים מאוד, דיינה. אני ואתה רואה את הלימוד ככה מאחורה כזה קרים. נעים להכיר אתכם, דיינה. חשבנו שהשמות האלו כבר לא כך מתאים לנו, והגיע הזמן למצוא משהו אחר. באמת אני חייב לציין שבאמת סקרן אותי השם מערבולת. הלימוד אני יכול להבין, זה די מסביר את עצמו. מערבולת קצת פחות. ואז פחות המשפט האחרון זה של דיינה, מערבולת, אומרת, ובכן, לפני שהגענו להר תחתית, היינו פיראטיות. כזה, אנחנו מלכה שאני רואים את המבט של קיירו כזה, הרל, ואז fade to black. אוקיי. אז מה שקיירו יעשה אחרי זה, זה פשוט יחזור, הוא יחזור בחזרה למצודה שלנו. עכשיו באופן עקרוני אני חושב שהדמות השנייה שלי הייתה אמורה להגיע אפילו עוד לפניי. אנחנו לא דיברנו על זה, אבל אנחנו עדיין לא. אוקיי, אז בכל מקרה אז קיירו פשוט יחזור לאחוזה. כשקיירו נכנס לאחוזה הוא פותח את הדלת והוא רואה את אבורוס רודף אחרי מידנייט. מידנייט, מה אמרתי לך על לשים לי דגים בתיק? מה אמרתי? אוקיי, הוא באופן לא רצוני מחייך כזה לעצמו. אלא מטל השתק. ואתה פעם תורם מייג'נט חוסמת את מידנייט בדרך פתאום שהיא תעשה איזה פעלול מעל. חברים,
אני, יש לי... בוקר טוב. כן, בוקר טוב. אם אתם יכולים להפסיק להתרוצץ, רגע, יש משהו שהייתי רוצה להגיד לכם. מינד מסתכלת עליך תוך כדי שהיא רצה, וזה אף פעם לא מתכון טוב. אנחנו רוצים להסתכל למקום אחר. הוא מסתכל, אברל גם נמצאת שם באזור או שהיא... כן, אתה רואה אותה על שולחן כזה עם הרמת דפים והכל מקושקש ומקומט. כן, מה יש לך מה לומר? כן, אני עוזב. אני... אתה שומע בום! מה זאת אומרת עוזב? טוב, אבל חברים... תראו, היה... חווינו ביחד הרבה. נלחמנו ביחד, צחקנו ביחד, בעיקר רבנו, אבל אבל בסופו של דבר שמרנו אחד על השני בחיים, שזה אני חושב הקטע הכי חשוב. אבל יצא לי לחשוב קצת על מה שאתם אמרתם לי בזמן האחרון, והאמת היא שאני חושב שכבר לא נשאר לי יותר מה לחפש במבוך. אני חושב שאני את שלי, אני כבר מצאתי. אני בטוח שאתם יכולים להסתדר, שאתם חזקים, יש לכם יכולות מעולות, אתם לא באמת צריכים את העזרה שלי שם. אני... זה פשוט מרגש. זה לא מרגש. אתה רואה את שהיא עוברת מהאוף בפרצוף העצוב פשוט לצחוק, וזה לא מרגש. אוקיי, אוקיי. בכל מקרה, בואו לא נעשה זה יותר מביך ממה שזה אמור להיות. היה טוב לשרת איתכם. אתם... אני לא אקח את החדר שלו. אני לא מוסר את החפצים שלי. לא היית חפצים שלך, אוקיי, אנחנו, תראה, בואו, קודם כל, הקאמרוס מתקדם, מושיט יד, חץ ליד, אתה רואה שהוא קצת קר, וזה לא מפתיע. הוא כזה, בסדר גמור, אנחנו ניפגש, אנחנו חוזרים לפה הרבה, תמיד אתה מוזמן לבירה. אתם גם, בהתראה מראש. איפה אנחנו הולכים לצאת לך עוד? איפה מוצאים אותך אז? אני צריך לעשות כמה סידורים, אבל בעיה שיהיה לי משהו מסודר. אני אשלח לכאן לאחוז המכתב, אני יודע שאתם מגיעים לכאן מדי פעם. אתה תוכל למקום את מותנו, נמות. אנחנו לא נמות, אבל כן יכול לעשות... רגע, אתה יכול למצוא אולי מקום טוב ליד המכלאות של הגריפונים, ואז נוכל גם לבקר אותך ולהסתכל עליהם? אני אכיל אותך לגריפונים בסוף. אני לא חושב שזה יהיה להם טעים. קרו כזה, מושיט כזה יד קצת ועד כזה. אוקיי. אני, בכל מקרה, אני אתחשב בהחלט בבקשה החשובה של השיר, ואני אבדוק מה שאני יכול. תשמרו על עצמכם, ותשתדלו לא למות, אוקיי? כי אני לא נמצא שם. קיירו, אם אתה מחפש מקום חדש, תדאג שיהיה לו גינה. גינה לא... גינה זה חשוב. היא מביאה לך שקית קטנה עם זרעים. קינה זה מאוד חשוב. אני נותן לחתולה שלי להריח את זה. זה לא רע, נכון? לא, זה זרעים של כל מיני צמחי בר. תודה לך. אני מסכימה לי להתנהג, קינה זה חשוב. ככה אפשר לשמור גם חיות מחמד. אולי אפילו תעשה משפחה של חתולים. רגע, שנייה, ועבור יש לך כבר אחת. כאילו, שנייה, ואתה רואה אותו כזה בא, מסתכל בתיק, כזה טבוטה, שולף כזה איזשהו ספר. מגיע לקיירו, ונותן לו. או, תודה לך. אני... ספר ריק. כן, ספר ריק. אני חושב שאין הרבה אנשים שחוו מה שאתה חווית בעולם הזה, ואני חושב שזה יהיה תרומה לעולם שתכתוב את מה שחווית.
אני אחשוב את זה. אני אומר ואני שם את זה בתיק שלי, ואני פותח את התיק, מתחיל לפשפש שם, אני מוציא פעמון, לינג לינג, אני מביא את זה למידנט, אני חושב שאת אולי תאהבי את זה. היא לוקחת את הפעמון, אומרת, אני לא חושבת שחווית משהו מיוחד יותר מדי, אבל אולי תוכל למכור, יש איזה טמבל אחד ששותה ביונינג פורטל שמוכר ספר שנקרא The Guide, Wallow Guide to Everything, ואם הוא מצליח למכור את השטויות האלה, כנראה תוכל למכור את הגרם ספר. כן, מי זה קחי את הפעמון. ואני מביא לה פעמון, אני מוציא ספר שאני כבר מכיר אותו בעל פה, בוק של Demonic Infestations, ואני מביא אותו לאברוס. אני חושב שאתה תמיד תהנה מול ספר קריאה. בספר קליל לקריאה לפני השנה. כן, אתה יודע, זה פשוט, זה נחמד, אתה יודע, זה בשביל להירגע. משהו שאזכיר לך אותי. כבר לא. אוקיי, אני מפשפש עוד קצת לראות מה יש לי. האמת, שזה לוקח לו קצת זמן, שאתם יכולים לחשוב שאולי הוא לא תכנן להביא לכם דברים, אבל אתם התחלתם להביא דברים ועכשיו צריך לנחש מה להביא לכם. אוקיי, מה אני אעשה, גם אני רוצה לתת לך משהו, ואתה רואה כזה את מלודי פשוט מופיעה ואפה למעלה. בסדר, תמשיכו, עוד כמה, ייקח לה קצת זמן למצוא. אוקיי, יש לי 20 קלטרופס, אז נראה לי ש... גם לנו יש. המגן של השיר, אני אומר ואני מחזיק את המגן של השילפוס אחד. אה, זה השיר? אוקיי. דרך אגב, אתה אמור להיות מסוגל מהאינבנטורי שלך, בשורה של המגן, תן לי לראות אותו, הנה הוא. האמת שאני מסתכל עליו בדינדי ביאן, אני לא יודע אם הוא נמצא בו. אוקיי, הוא נמצא. המגן פלוס אחד היה רשום בטעות אצלך, אמרנו לך למחוק. אוקיי, אז never mind. אז אני מחק את זה. אם אתה בדף שלך בפאונדרי, אתה יכול בשורה של החפץ מצד ימין יש כפתור כזה של שתי ידיים כאלו, זה אמור לאפשר לך לתת את החפץ למישהו אחר. מגניב. טוב, Wand of Fireballs זה שלכם, אז אני מתחיל להחזיר לכם את החפצים. אוקיי, פעם לא אהב לי את השרביט הזה. אני מאוד אוהב אותו. אני יכולה לקחת אותו. לא, לא, זה יהיה בסדר אצל מידנייט. היי, אז בואו Wand of Fireballs, בואו נראה למי אני אתן אותו. אני שובר אותך. אוקיי, למי אני מביא את זה? משום מה אני לא יכול להביא את זה לאברוס? אתה לא מחובר כבר? זה לא קשור. טוב, בזמן שאתם דנים בשרביט, לא הרטינג סונג, אבריל או מידנייט, אני יכול להביא את זה לציפור שלך. תביא את זה, בזמן ש... לא חידשת אותו, אז תגלגל עליו 1-6, פוס 1. או שתסמן long rest וזה מחדש את האייטמים. לא, הוא לא, זה מתחדש את דון. זה מתחדש את דון. אוקיי. אחד, איזה יופי. שני מטענים. אני ממשיך לגלגל אחדים על זה, איזה כיף. חוזרים לו שני מטענים, יש לכם 3. איזה יופי. אתה, בזמן שאתה מוציא את השרביט, אתה רואה כזה מלודי אפה חזרה מחזיקה ברגליים שלה איזה מטבע בתחתית כסוף כזה גדול מאותר, אומרת, הנה, זה אחד מאותות הניצחון שלי מהזירה, וככה תוכל להיזכר לי. אני לא חושבת שהטראומה שהוא עבר ממך הוא יוכל לשכוח, זה בסדר. טוב, אני מביא את כל הדברים. לא פגעתי בו יותר מדי. גם אפילו פספסתי כל מכה. אוקיי, פורטבול הול. לחצתי על האינצ'ק, למה אני עדיין רואה אותו? צריכה לקבל את זה. כן, צריכה לאשר את זה. אברוס, אז אתה תרים עכשיו את הבור עד שצל חוזר. אוקיי, לאבריל אני אביא את ה-Dust of Disappearance. זה למקרה שתצטרכי להתגנב.
אתה רומז שאני לא יכולה להתגנב בשקט? את גם לא יכולה להוריד את זה. כן, קיירו. את ידיים, זה בסדר. קיירו, אני היחידה פה שלא יכולה להתגנב בשקט. למה אני רואה את הצריבה? אז כזה מזיזת היד ואתה שומע את המגן, את השריון מקרקש. יש בזה משהו, אני אומר, ואני לוקח את זה ומביא את זה לשיר. אוקיי, אוקיי, אז למי נשאר לי להביא עוד משהו? לאבריל. אני אביא לה גם מדעה שלא באמת צריכה שום דבר. ואני יכולה לסחוק את זה. אין לה כי. אני די בטוחה שתוכל להיות חייב לדברים. אני מבין לרפיר שלא נראה לי יצא לי להשתמש אפילו פעם אחת במשך כל הזמן. תראה, קיירו, אמרת משהו, אמרת משהו פעם שיש לך מעמד פה, לא? יהיה לי. אני דיברתי איתך על תכניות לעתיד. אז אולי שתהיה תפתח לאבריל להיות שגריר שלה פה. שגריר של אבריל. היא מלכה. אני לא חושב שאני יכול לייצג את האומה של האותה. למה? תוך שנה? עוד שנה! עוד שנה ונוכל לדאוג לזה. עוד שנה נוכל לדאוג לזה. שנה? אתה לא צריך להיות גמד כדי לייצג את הגמדים בלי להיות גמד. בדיוק! עוד שנה! אני לא... היי, דבר ראשון, אבריל היא מלכה, היא יכולה לבחור את מי היא רוצה לשלוח לדבר עם אחרים. כן, אתה סבבה מבחינתי, אתה לא יכול להיות גמד. אני לא חושבת שיש לו את ההכשרה המקצועית המתאימה לזה. כן. אתה לא צריך הכשרה מקצועית, אתה צריך יועצים. בכל מקרה, אבריל, אם תצטרכי משהו, את מוזמנת לדבר איתי. טוב, ובזה, כאילו הוא חוזר לארוז את התיק, הוא אומר, שיהיה לכם בהצלחה. והוא פשוט... המטוטה? כן. לא. להתראות. והוא אפילו מטוטה. כן, החתולה עולה עליו, הוא פותח את הדלת ואופי עם המטטה לעבר השקיעה. ארתי פאנז, אבל בסדר. לעבר הצריכה יותר נכון. עקרונית זה מתארתי פאנז, אבל בסדר. הוא יחיה עם זה, כן. אוקיי, אז אני רוצה עוד שני סצנות לסיום. זה אגב בוזיקה נפלאה לסצנה, אירן. כן, זה נקרא דרימסקייפ, אם אני זוכר נכון. כן, דרימסקייפ. אם זה מהפארטי פאנד, אז כשאתם צועקים לי זה מהפארטי פאנד, אני אומר, תחייבו אותי! ואז אנחנו רואים... תוציא חשבונית! אז קיירו עף משם, ואנחנו רואים סוג של משהו כמו 2 months later, רואים אותו ככה פותח דלת גדולה לאיזשהו חדר חשוך, שלאט לאט ככה מתחיל להיות מואר מבחוץ, כשאנחנו רואים עוד איזה מישהו פשוט פותח איזשהו חלון בצד וככה מסתכל על היכל שיש כזה נחמד אבל לא נורא אקסטרגנטי מרשים כזה, ומסתכל מסביב, I'll take it. ואז כשהוא מסתובב חזרה לפנות לסוכן, הוא רואה שעל הדלת, פחות או יש צל על הדלת, נשען על הדלת מאחוריו של בחור, בן אדם, קצת שמנמן, בסוג של מעיל קצר ומין קומטה כזאת על הראש, ולאט התמונה מתבהרת ואתה רואה פחות או יותר את היד ימין של סמר, ככה מסתכל עליך, מוציא איזשהו מקל מהפה ומחייך, you might be done with them, but we are not done with you. ואז שוב פייד אאוט לפרזנט דיי, ויש דפיקה על הדלת בקומה השנייה של טרולסקל מנר. מי עונה לה? בקומה השנייה? זה כאילו, זה הקומה ש... כן, הקומה שלכם. אבל יש שירים בה. זה הקומה שלכם. כן, יש את הפונדק ועליו את ה... כן. מידנייט בא, ואז... שולפת מטטה כזה, תקרים בפותחת הידים. זה לא חושב שצריכים מטטה משל זה, אבל יותר כזה כאלה... כן. ועומד שם מישהו שנראה כמו איזשהו פועל פשוט, לבוש בסרבל, פנים שלו קצת מלוכלכות,
והוא אומר ככה, מסתכל על מידנייט. לפני כמה ימים ראיתי כתובת בשמיים ששואלת על מישהו שביקר אצל משפחת הרפל בצפון מכאן. באתי, אבל איזשהו גובלין מטופש גירש אותי. זה עדיין מעניין אתכם? מידנייט מסתכל, כן, הוא מת. אני חושבת. הגובלין הכוונה. בואו, כנס. ופה אנחנו נסיים. אחת, אני אודיע לאדז שמחכה לנו להזמנה. רגע. חכה שתסתיים הסיום. עוד לא שאתם רוצים להגיד לסיום? לא. ביי קיירו. ביי קיירו. נראה מה הולך לשחק בעתיד. כמו שאני מזכיר לך, אם ככה אתה תרצה כנראה להדכן את הטוקנס ואת הפורטרט. אני מציע לך לדבר עם סקרול, כי הוא עשה עסק על ביטוח בתים עקב רעידות אדמה. תדבר איתו. ממש לא. אני אעשה את החישובים כדי שיואל יוכל לנסח את המכתב לקיירו של כמה כסף הוא אמור למשוך מהבנק. או כמה כסף הוא חייב לבנק. לילה טוב. כן, אני אעשה את החישוב אחר כך. לילה טוב. לילה טוב. ביי.